אוקיי, אני רואה שאתה מחובר, נכון? כן, שנייה רגע, נשאר קלוסר. יש לך מחברת או משהו? משהו שאתה יכול כן, לרשום? יופי, מעולה. אז קח מחברת, ו... אה, בוא נתחיל מדבר כזה. אנחנו נתחיל לעשות סשן, כי אנחנו נסביר אני הסברתי לך מה השלבים שאנחנו הולכים לעשות בגדול, נכון? עכשיו אנחנו ניכנס לדריל דאון. זאת אומרת, השלב הראשון זה בחירת מוצר מנצח, בסדר? אז אני אתן לזה פה. אתה רואה את המסך שלי? כן. אתמול עשית את השש נקודות האלה, למה לא, לא שלחת לי מייל שלהם? את האמת, המחשב שלי עשה ריסטארט, אני לא יודע אם זה חזר, את האמת, לא, זה לא חזר. המחשב שלי עשה ריסטארט, וכל מה שהיה לי שמור על המחשב, פשוט נעלם לי. עכשיו, עזוב את השש נקודות האלה, זה בסדר. אתה רוצה לעשות אותם מחדש ואני אשלח לך את זה? לעשות אותם, אבל לא עכשיו. בוא נתחיל. השלב הראשון זה מציאת מוצר מנצח, בסדר? אנחנו נעבור על זה ממש בזריזות, בסדר? שנייה. אה, מציאת מוצר מנצח. בסדר? זה ממש בגדול, זה המקרו של המקרו, בסדר? שלב שני, זאת אומרת, זה חקירה לעומק, לוודא, זאת אומרת, אתה יודע מה, לא, זה לא מציאת מוצר מנצח, זה מציאת מגוון מוצרים פוטנציאליים. בסדר? זה שלב ראשון, בסדר? שלב שני זה חקירה לעומק. זאת אומרת, יש פה חקירה לעומק, לבדוק מוצר, לבדיקה של מוצר מנצח. בסדר? שלב שלישי, אני אשלח לך את זה גם. שלב שלישי זה מציאת ספק, רגע, חקירה לעומק לבדיקה של מוצר מנצח, מציאת ספק ומיתוג המוצר, בסדר? שלב רביעי זה כאילו תחילת ייצור, בסדר? תחילת ייצור ותשלום ראשון, בדרך כלל זה 30%, בסדר? ויש פה את סיום ייצור, בסדר? ותשלום של 70%, בסדר? שים את התחילת ייצור ותשלום ראשון למעלה, ליד מצוות מגוון מוצרים פוטנציאליים. ערוץ הפוך כרגע. מה? לא הבנתי? שים את תחילת ייצור ותשלום ראשון למעלה. הבנתי. לא, אני אעשה לך זה, אני הולך לעשות משהו כזה. זה כאילו ייראה ככה. אתה יודע, אני לוקח את זה ככה. אתה יודע, תכף אני אעשה את זה. כן. אני אעשה את זה לך כדי שאתה תראה את זה, אבל אחר כך אני אעצב את זה. זה הולך להיות חץ ככה, אתה מבין? אני אעשה לך ממש את זה. בוא, אתה יודע מה? בוא אני אעשה ככה. זה בגדול, זה ממש שלבים מאוד מאוד במקרו, כי אנחנו נעשה drill down לכל אחד, ממש לעומק. אני רק רוצה שאתה תבין בגדול את התהליך. אוקיי. מה אחרי סיום ייצור? 70%? כן, תשלום, רגע, אתה יודע מה? בוא אני אעשה פה איזה מילוי מלא, אני אעשה משהו כזה, בסדר? ואני אעשה מפה לפה, בסדר? זה לא הכי סקסי, אבל אתה יודע, רק בשביל להסביר איזה פואנטה. בסדר? זה לפה, וזה לפה. בסדר? סיום ייצור. שלב הבא זה משלוח של המוצר לארצות הברית. בסדר? אני פשוט קצת נכנס איתך פה יותר לעומק, אבל משלוח של המוצר להרהב. עכשיו, בעיקרון יש פה שתי אופציות. אחרי שהספק מסיים לייצר, אני בדרך כלל אוהב שמישהו יבדוק אותו בסין. זאת אומרת, אני לוקח לזה סאמפל, בסדר? כדי לראות כאילו מה האיכות של מה שהוא יצר לי. אבל ב-90% אני פשוט מבקש ממנו תמונה, ואתה יודע, אני כבר רואה את הכל, הרבה תמונות, אתה מבין? מה? כן, כן. אוקיי. עכשיו, בשלב הבא אנחנו שולחים את המוצר לארצות הברית, והמשלוח לארצות הברית הוא בעצם נעשה בצורה שאני לא שולח אותו ישירות למחסנים של אמזון, בסדר? כי בדרך כלל אני שולח למחסנים של אמזון והם מנהלים לי את הלוגיסטיקה. אני שולח אותו לצד שלישי
שיבדוק שהמוצר הגיע כראוי, כי הרבה פעמים אנחנו שולחים את זה דרך הים או דרך האוויר, ותחשוב מה הדברים עוברים בדרך, הם עוברים בעיטות, חבטות וזה, אז אני אוהב שכל משלוח ראשון, לפחות ראשון אצל ספק, לא משנה אם המוצר שעביר או לא, אני מעביר אותו דרך צד שלישי, משלוח של המוצר לארצות הברית, לאינספקשן קומפני, אני אקרא לזה לאינספקשן קומפני, בסדר? אינספקשן קומפני, בסדר? בסדר? אני אוהב תמיד שמוצר ראשון יעבור ככה, אולי זה גוזר לי קצת מהרווחים, אבל לפחות אני רגוע, ואני אספר לך סיפור קטן. בסדר. כן. לא, בסדר, אני לא צריך, אני מבין, אני לא תשכח, אני בא מהתעשייה, אני לא צריך את ה... אוקיי, בסדר. זהו, מכאן מהאינספקשן קומפני זה מגיע למחסן באמזון, משלוח של המוצר לאמזון, למחסנים של אמזון, בסדר? כי אני באופן אישי, שלא העברתי את זה דרך האינספקשן קומפני, תמיד היה לי אחוז החזרות גבוה יותר למוצר, אתה מבין? אז אני גיליתי את זה ופשוט אני מעדיף לעשות את זה, זה חוסך לי הרבה כאב ראש ובסוף זה מתורגם לכסף בכיס, בסדר? זהו, משלוח של המוצר לאמזון ותחילת מיתוג. פה יש פה תחילת מיתוג ותחילת מיתוג המוצר, תחילת מיתוג המוצר, המוצר למה אתה לא מציג את זה לפני? בקידום, מה? בזמן של הייצור, למה אתה לא מתחיל למתג את המוצר בזמן הייצור? לא, ברור שאני ממתג אותו בזמן הייצור. פה בתחילת ייצור, בתשלום ראשון, פה אני ממתג אותו. זה אני לא אומר, זאת אומרת, אני אומר מיתוג המוצר פה. אתה רוצה שאני אקרא מה משהו עם הכרטיס ישר? למעשה אתה רק צריך להתחיל קידום ברגע כן, רגע, שנייה קובי, מה מאמי? אתה רוצה שזה יהיה החשבונית על שם העסק? של מה זה? של מה זה? של ה... תאורה. כן. הנה, קחי את זה. זה, לא? מה, פשוט ברשם... מאמי, תני לי בבקשה. מה? רושם פה אורית פירוס. זה בסדר, זה על שם העסק. IMT Consultant. זה Internet Marketing Consultant. אבל איפה זה? איפה אני צריכה? זה? כן, כן. טוב, מה אני אשאר לך? יאללה. מאמי, שתביא לי את החשבונית מסוים. אוקיי. סליחה קובי, זה אשתי. אוקיי. אז מה אמרת? קיצור, מה שאני אומר, שפה המיתוג עצמו, בוא אני אראה לך, אתה יודע מה, שיהיה לך קצת מושג מה אני עושה, בסדר? בוא אני אראה לך מוצר שכרגע נמצא אצלי בייצור. זה חשבון. לא, אמרנו, אורי. כן. תעד, אין טעם לקפוץ. לא, סתם. סתם. אמרנו שהם עושים זה, כשנגיע למצב של ההוא, ניכנס למצב של ההוא. כן, לא, אבל אתה יודע, אתה שואל שאלות, אני אגיד לך, אתה שואל שאלות שהרבה אנשים לא שואלים אותי. וזה טוב לי כי אתה מבין, זה ממש טוב לי, אבל אתה יודע, אני לא רוצה, כי פעם היה לי איזה בן אדם שחנכתי אותו, הוא שיחק אותה, מבין, יודע הכל, באמת, זה היה לי הרגשה שהוא מבין, אבל מסתבר שהוא סתם שאל שאלות ככה, והוא לא הבין הרבה. לא, אני חושב לך, אני שואל שאלות כי אני בא מייצור, אני בא משיווק, יש לי רקע של הדברים האלה. כן, אני יודע, בגלל זה... אני מבחינתי, כשאתה בונה אייטם, כאילו, אתה מתחיל למתג אותו רק אחרי שאתה סיימת ייצור, אתה מבזבז זמן, זה זמן יקר, זמן שווה כסף. לא. המיתוג עצמו, אני אסביר לך, המיתוג עצמו הוא על המוצר. יש הבדל בין מיתוג, סליחה, לשיווק. לשיווק, זה שתי דברים שונים. סליחה, פה זה תחילת שיווק המוצר וקידום. זה שתי דברים שונים. מיתוג זה לשים עליו את הלוגו שלך, שזה לוגו איכותי שלך, זה לשים עליו כמו איזה package insert, אתה יודע מה זה package insert? כמו איזה דבר יפה כזה שאומר לך הוראות שימוש ודברים כאלה, זה מיתוג, בסדר? עכשיו, כשאני ממתג את המוצר, אני בעצם נותן הרגשה כאילו זה מוצר, וואו, אתה יודע, נותן הרגשה כאילו המוצר הוא בן זונה. אני חושב עליהם בהתחלה. כן, אני חושב על זה בהתחלה, המעצב שלי כמובן. אתה מכין את כל הזה, ברגע שזה מגיע למחסנים של איך קוראים להם? של אמזון. אמזון, או שאתה עושה את האסמבלי האחרון, או שאתה רק כאילו מתחיל לשווק את זה ולקדם את זה כדי להתחיל למכור את זה. אני רק מקדם את זה, זהו, אין לי שום אסמבלי, אני לא עושה שום בנייה או שום המשך ייצור בארצות הברית, בסדר? שום דבר, משתדל שלא. לפעמים אם אני עושה איזה המשך ייצור בארצות הברית, או אם אני מוסיף לזה איזה מוצר מסוים, אני עושה את זה פה, באינספקשן קומפני, בסדר? אוקיי.
שזה איזה חברה שפשוט אני אומר לה, תקשיב, אני... אני חושב בצד האחרון את המיתוג. כן. בוא נתקדם. יאללה, אוקיי, זהו, זה בגדול, זה התהליך, בסדר? בגדול, זה מה שאתה צריך לדעת. בסדר? טוב, מה פתאום נמלון ככה? אוקיי. כמה זמן יש לנו, קובי? לא יודע. בוא נמשיך, נתקדם, אמרת שעתיים, שלוש. יופי, מעולה, יופי. אז... צריך נעצור באמצע, מה אני אגיד לך? אוקיי, בסדר גמור. יופי, עכשיו אנחנו ניגש לדגשים, אנחנו עכשיו נלך לשלב הראשון, מציאת מגוון מוצרים פוטנציאליים, בסדר? עכשיו, איך אנחנו עושים את זה, איך אנחנו מוצאים מוצר? אז אני אתחיל איתך ישר, כאילו, ממש אני אקפוץ איתך למים, בסדר? ואני אראה לך איך אני מוצא מוצר פוטנציאלי. אני אקח את הטבלה הזאת, בסדר? ואני אראה לך איך... זה אני בניתי אותה. זה טבלה שאני בניתי אותה. זה לא איך הגעתי. לא הגעתי אליה, אני בניתי אותה לבד. בנית אותה? כאילו product number, main category, main כאילו... כן. אני אראה לך איך אני מוצא מוצר מנצח. עכשיו... שלח את הטבלה הזאת. בוא, אני אשלח לך אותה. איזה פה. קובי. בוא, אני אשלח לך אותה עכשיו, רק שיהיה לך אותה. טוב, רגע, אני רוצה לשלוח לך עוד הרבה דברים, אבל אני לא רוצה לשלוח לך אותה. אבל אני אשלח לך, אתה יודע מה, בינתיים את כל את המצגת הזאת אני אשלח לך אותה בסוף, בסדר? אני אעשה ככה. אוקיי, בסדר, מעולה. יופי, אז זה לגבי זה. בוא נמשיך עכשיו לטבלה הזאת. עכשיו, אני אראה לך בגדול איך הטכניקה הולכת. אז בוא עכשיו נעשה drill down לתוך המציאת מגוון מוצרים פוטנציאליים. אז יש פה שלבים, בסדר? אני פשוט אעתיק את זה לפה, ואנחנו נסביר את השלבים. אז יש לנו ככה, שלב ראשון, בסדר? אנחנו צריכים, קודם כל עזוב, אני אתן guidelines, סליחה שלפני שאני משגע אותך, אני אעשה פה guidelines למציאת מוצר פוטנציאלי טוב. guidelines זה הנחות יסוד, בסדר? הנחות יסוד למוצר מנצח. עכשיו, הנחות יסוד האלה זה לא ברזל, זה רק הנחות, בסדר? אנחנו רוצים שהמוצר שלנו לא יהיה כבד. וכשאני אומר לא כבד, זה עד מ-0 ל-4 פאונד, בסדר? ל-4 פאונד, בסדר? בערך. למה? זה קילו 800. משהו כזה, קילוגרם בערך, 2 קילו מקסימום, הגזמתי, בסדר? ליחידה. 4 פאונד, קילו 800. קילו 800, כן, משהו כזה. עכשיו, למה אני אומר את זה? אני גם אסביר לך כל סעיף ואני אסביר לך למה. כי בדרך כלל אנשים שמתחילים איתי, הם לא רוצים להשקיע הרבה כסף על משלוח. יש אנשים שמצאו לי מוצר, עולה לך 4 סנט, אבל הוא שוקל לך 5 קילו. ואז פתאום אומרים, טוב, אני משקיע 4 סנט על המוצר, אבל המשלוח עולה יותר מהמוצר. אז ההנחה שלי הוא שהמוצר לא יהיה כבד, בסדר? מוצר לא מסורבל, אני אסביר לך מה זה מסורבל או שביר. או שביר, בלי סוללות, או לא מכיל נוזלים. בסדר? עכשיו אני אסביר לך למה אני מתכוון. מה זה מוצר מסורבל? זה מוצר כזה שאתה יודע, לפעמים יש מוצרים שאתה מוציא אותם מהאריזה והם נקשרים לך, ויש לך כל מיני שטויות או דברים שבירים. זה לא להחזרות, כל הדברים האלה זה החזרות. אם יש לך בטריות, לפעמים הבטריה התפרקה, יחזירו לך את זה. לא, בטריות זה דווקא לא. זה גם יהיה לך בעד המכס. זהו, בטריות זה בגלל המכס נטו. לא מכיל נוזלים בגלל שזה משהו שקשור ל-FDA. כן. מוצר... מבין כל מה שאתה רושם, מבין. אוקיי, בסדר. לבדיקת FDA, אנחנו לא רוצים מוצרים שבולעים אותם, דברים שנכנסים לגוף. בסדר? לא נכנסים לגוף. בסדר? לגוף. בלי אסוציאציה, אתה יודע, רפואית. בסדר? או לפיתוח גוף. לא לבדיקת FDA. שאין צורך בבדיקת FDA, נכון, צודק. בדיקת FDA, תיק לא נכנסים לגוף, בסדר? אני ממליץ להתרחק במוצרים הראשונים ממוצרים אלקטרונים, להתרחק במוצרים הראשונים, עד שתלמד קצת את התהליך, להתרחק ממוצרים אלקטרונים.
בסדר? אני ממליץ את זה בחום. בסדר? למה אני אומר את זה? כי אלקטרוני זה קצת יותר מסובך, צריך יותר ניסיון. בסדר? שוב, זה הכל הנחות רק, כן? זה לא משהו שהוא מס. בסדר? דבר נוסף, שברובם, ואני עוד דקה אסביר את השורה הזאת, לא נמכרים על ידי אמזון בעצמו. אני אסביר לך מה הכוונה עוד דקה. אתה יודע מה? בוא נראה לך דוגמה, בסדר? זה ליצור פחות תחרות. אם אמזון מוכרים את זה, אז יש יותר תחרות בתוך אמזון, ויש להם אינטרס למכור את המוצר שכבר נמצא אצלם על המדף, זה לא משהו שאתה פתאום מציג להם חדש. בוא אני אעשה לך תזכורת, בסדר? בוא אני אעשה לך תזכורת לפי מה שאמרנו. בוא תראה. יש לי פה, תן לי נגיד מוצר, בוא נראה מוצר שנמכר, בוא נעשה סתם גריל ברש. בסדר? אני לא יודע, מברשת למנגל. קצת קרוב אליי השבוע. קיצור, אתה רואה את זה, אני לוחץ על זה, על המוצר הראשון, ומה אני רואה פה? שזה shipped and sold by Amazon. אתה רואה את זה? מה זה אומר? שזה מסביר לי בדיוק למה המוצר הזה פה נמצא בראש הטבלה ולמה הוא בסט סלר. כן. בסדר? לעומת זאת, יש פה עוד מוצר שאנשים מעדיפים אותו יותר. אני אומר לך שהוא לא, אם הוא לא היה נמכר דרך אמזון, הוא כנראה, אתה רואה, זה shipped and sold by Alpha Griller, שזה המוכר, בסדר? כן. fulfilled by Amazon. זה המצב שאנחנו רוצים לראות אצלנו, בסדר? זה המצב שאנחנו, עכשיו אם אתה רואה מצב כמו, אתה יודע מה, בוא נעשה סתם דוגמה, אני לא באמת אומר שזה מוצר טוב, סקוטר, בסדר? אני במקרה מכיר את המוצרים האלה, ואני אכנס פה לכל הרייזור, שים לב, אוי פאק, תן לי רק לצאת מזה פה, מכל הדברים, פשוט עושה, בדיוק העובדת שלי עושה העברות כספים עכשיו, אז היא כל פעם מעבירה כסף לספקים. אוקיי. הנה, תראה, זה shipped and sold by Amazon. אני יודע שהברנד רייזור, אתה רואה את הברנד הזה? ושים לב מה קורה לברנד הזה. אם אני מתחרה עם אמזון, תכף אני אראה לך, תן לי דקה ללכת אחורה. שים לב. רגע, המחשב שלי קצת תקוע, לא יודע למה. טוב, בוא נעשה סקוטר, שנייה, אני נלחץ פה על סקוטר. שים לב מה קורה פה, אתה רואה רייזור, בוא נראה, אתה רואה כל הרייזורים האלה נמכרים על ידי אמזון, אתה רואה? אני לא רוצה בכלל, הנה, אני לא משנה על איזה רייזור אני אלחץ, אני אראה ישר שזה shipped and sold by Amazon. לא רוצה בכלל להתקרב למוצרים כאלה, כי אמזון יש לו אינטרס ויש לו מונופול. עכשיו, איך זה קורה? אני ככה יעשיר את הידע שלך. אני מוכר את המוצר שנקרא קאר סנשייד, אתה מכיר? הראיתי לך אותו? כן. יופי. אני מוכר אותו. אמזון יום אחד באו אליי, אמרו לי, אורי, תקשיב, בוא תמכור לנו את המוצר שלך, את הברנד שלך, את המותג שלך, לא את המותג, אלא תמכור לנו רק כל פעם איזה 20,000 חתיכות כל חודש, אנחנו נקנה את זה ממך, ואנחנו נמכור את זה בשבילך, ואז המוצר שלך יהיה shipped and sold by Amazon. בסדר? לכאורה, זה נראה דבר טוב. אתה אומר כרגע... טוב, כי כל אחד, הם לומדים את זה, ברגע שהם יראו שזה טוב, הם יתחילו לייצר את זה בעצמם. לא, ממש לא. אמזון לא עושה את השטויות האלה. אבל מה שהוא עושה, אני קונה כל יחידה בדולר, בסדר? אני מוכר אותה ב$15, בסדר? כן. אני עושה בממוצע איזה משהו כמו $8 רווח נקי לכיס. בסדר? אמזון אמר לי, תקשיב, אנחנו נקנה את זה ממך $3. לא מתעלם. אז אמרתי לו, תקשיב אחי, בקצב שאני מוכר את זה עכשיו, אני מרוויח יותר ממה שאתה תיתן לי אם אתה תקנה ממני 800,000 חתיכות. אז העדפתי לא למכור לו את זה. אתה מבין? מצד אחד יש בזה ביטחון, מצד שני. עכשיו, מה עשה אמזון? אותו דבר עם הרייזור האלה. הוא בא אליהם, פנה אליהם, אמר להם, אני אמכור את זה בשבילך. אתה מבין? וזה התוצאה, בסדר? אנחנו רוצים כמה שיותר להתרחק מזה, בסדר? אני לא אומר שזה מאסט, אבל להתרחק מזה, בסדר? ושוב, אני מנסה לא ברור, יש להם אינטרס למכור את המוצרים שלהם קודם. נכון. אז אתה תאבד את הבייבוקס, אתה תאבד הרבה דברים. לא, אתה לא תאבד את הבייבוקס, הבייבוקס תמיד יהיה שלך, כי זה המותג שלך, אף אחד לא יכול לייצר את המותג שלך. מישהו שיחפש משהו שנמכר גם על ידי אמזון, ושם נניח סקוטר, אתה לא תהיה בבייבוקס, אלא אם כן מחפש את המותג שלך, אתה תקבל את הבייבוקס. לא, אני אסביר את ההבדל. הבייבוקס זה לא ההבדל. הבייבוקס
זה הבייבוקס. זאת אומרת, אתה רואה פה יש עוד 42 אנשים שמוכרים את המותג הזה, אבל למה אמזון בבייבוקס? מי ששיפט אנד סולד באמזון הוא בבייבוקס? בגלל שזה אמזון בעצמו מוכר את זה. אמזון, כמו שאמרתי, אז אם אתה מתחרה נגד דבר שמיוצר על ידי אמזון, אתה תאבד את הבייבוקס. לא, אני לא אאבד, נכון, אבל אני מראש לא אביא, אם אני אביא את המוצר הזה, אני אביא בדיוק את הסקוטר הזה, אני רק לא אקרא לו רייזור, אני אקרא לו שנייזור. הבנת? זאת אומרת, מראש אני כבר הרווחתי את הבייבוקס. כי זה כן, ברור, אבל אף אחד לא יחפש שנייזור, כולם יחפשו סקוטר. נכון, כולם יחפשו סקוטר, אבל אני ארשום, שנייזור סקוטר. הבנת? כאילו, אנשים ימצאו אותי, פשוט אמזון תמיד יהיה מעליי בעמודים, בכל העמודים הוא יהיה תמיד מעליי. יהיה רייזור, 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 ובסוף איפשהו פה למטה שנייזור. הבנת? וזה משמעותי, כי כמו בגוגל, כשאתה מחפש בגוגל אתה לא הולך לעמוד 20. אף אחד אין כוח לחפש... אתה יודע, אנשים אומרים, מה הכי נמכר? אני יודע שזה הכי טוב והם קונים את זה. אתה מבין? אז זה עוד דבר שאתה צריך לדעת לגבי זה. שוב, זה חלק ממחקר שוק שאנחנו הולכים לעשות. בסדר? אני פשוט מראה לך איך אני מתחיל את המחקר שוק שלי. אמרנו שהמוצר שלנו לא יהיה כבד, מוצר לא מסורבל, לא שביר, FDA, להתרחק ממוצרים אלקטרונים, מוצר שלפחות דגם אחד שלו נמצא מ-1 עד 100 ב-BSR. עכשיו אני אראה לך מה זה, ואני הראיתי לך מה זה. זוכר, אם אני נגיד אלך פה לרייזור הזה, קיק סקוטר, סתם לדוגמה, איפה נמצא הבסט סלר שלהם? בוא נראה, איפה הבסט סלר רנק? בוא נראה את ה-BSR שלו. אתה רואה איפה הוא נמצא? אתה רואה את הבסט סלר רנק פה? איזה מקום הוא נמצא? 22. הלאה, בוא נלך לאחד הבא. לפחות אחד אני צריך. זה הרייזור השני, איפה הוא נמצא? לכאורה זה נראה 84. אתה רואה? זה אומר שזה טוב, זה מוצר טוב. אתה מבין? אז אתה מחפש מוצר שלפחות דגם אחד שלו, נמצא ב-BSR, בסדר? 100 ראשונים. 100 ראשונים. זאת אומרת, מה זה נותן לך אינדיקציה? אתה נכנס, קובי, לאיפה שהתחרות הכי קשה. אתה לא נכנס לאיפה שהתחרות הכי קלה, אתה לא מתרחק מתחרות. אתה אוהב תחרות, אתה הולך לקחת מוצר שהוא מתוך התחרות ולהתחרות בו, בסדר? וממש להביא את עצמך לידי ביטוי בזכות הכלים שיש לך. אוקיי. בסדר? בוא נראה איזה עוד דברים יש לי. חכה רגע, אני כתבתי את זה פה לאנשים שלי, אז אני רוצה לוודא שאני לא שכחתי כלום. שאני אמרתי לך, תן לי שנייה. אורי, אבל שאלה. סליחה, לפני שאנחנו עושים את כל הדברים האלה, אין איזה עבודות רקע שאני אמור לעשות, כמו למשל לפתוח חשבון בנק, חשבון בפייפל וכל הדברים האלה? לא, אני עכשיו לא נכנס איתך לזה. אתה לא תפתח חשבון בנק בארצות הברית או שום דבר, אנחנו נפתח פיוניר. אתה יודע מה זה פיוניר? פיוניר זה כמו חשבון בנק בארצות הברית, הם ייקחו לך עמלה 1% בהתחלה. בסדר? לא משהו שיהרוג אותך. הגג משיכה שלך בהתחלה זה בוא נגיד $2,000 ביום, לא שזה יהרוג אותך, בסדר? אבל אני פשוט אומר, עדיף לי שאתה תתחיל ממשהו שאתה לא תוציא כסף עכשיו לפתוח חשבון בנק, מאשר ותקבל... לא, אני רק שואל כדי שלא נגיע למצב שאוקיי, יש מוצר את הכל זה, אין לי דרך לקבל תשלום. לא, אל תדאג. פתאום נצא להתעקע לדברים האלה. יש לך עוד זמן, עד שהמוצר יגיע לאמזון, בסדר? בדרך יש לך את הזמן לייצר חשבון פיוניר, לפתוח חשבון אמזון, אנחנו נעשה את הכל ברגע שנחליט על המוצר. בסדר? המטרה היא להתחיל קודם כל למצוא מוצר, ואז כל הדברים שאפשר לעשות בדרך, עד כשהמוצר שלך במשלוח דרך הים, כי אתה כמובן תעדיף דרך הים, אתה לא תעדיף דרך האוויר, כי זה יעלה לך יותר כסף. אתה רוצה, מוצר ראשון זה בדרך כלל מוצר שהוא יותר, אתה יודע, אתה מעדיף להזמין כמות קטנה, אתה מעדיף לא למתג אותו בצורה הכי טובה שיש, אלא למתג אותו, אתה יודע, בינוני פלוס, לראות אם יש לו ביקוש. קודם, לא להתחיל להשתגע. אתה מבין? אני עוד דקה אסביר לך את זה. אוקיי, אז אמרנו non-electronic, lightweight, rank מ-1 עד 100, no liquid battery, no trendy product. אוקיי, אני אסביר לך עוד דקה. טרנינג לעוד מישהו? אתה בודק כמה מה רשמת אצלו? לא, אני עושה לו טריינינג, אני עושה לו הדרכה. שאלתי, אתה עושה לעוד מישהו טריינינג? כן, הוא משלם לי 15,000 שקל, ברור שאני אעשה לו טריינינג. כן, אתה יודע, אנשים משלמים ים כסף בשביל זה, אני פשוט לא זוכר,
כל הדברים שרשמתי. אוקיי, אנחנו מחפשים מוצר שבממוצע שלו משלמים עליו באמזון 15 פלוס $. בסדר? אתה יודע, זה אנשים משלמים הרבה כסף על ההכשרה הזאת, זה משהו שמלמד בן אדם לפרוש מהעבודה. זה, לא כולם מבינים את זה, אבל מי שמבין את זה, איך אומרים, מוכן לשלם. ודבר נוסף, אתה יודע מה זה 15 פלוס $? כשאני אומר לך פה, בוא נסתכל מה המחיר הממוצע של הסקוטר הזה, אם אני אסתכל אני בטוח שזה מעל 15, כן? אבל בכל זאת, משהו כזה, לא יכול להיות שזה גם פחות, אבל הנה אתה רואה 25.83, יש פה רמות, כי יש פה see more choices, אתה רואה יש פה צבעים ודברים כאלה, אז כנראה מוכרים את זה שונה. אבל אני אסתכל על הכי נמוך, 25, 35, 24, 25, 79, אני רואה שהממוצע הוא יותר גדול, אתה יודע, זה כלל אצבע, אני לא אתחיל עכשיו לבוא לעשות זה ועוד זה ועוד זה ולחלק, אתה מבין? אני מבין שאני יכול למכור משהו טוב, בסדר? הלאה, בוא נמשיך. מוצר שמשלמים עליו באמזון $15 פלוס בממוצע, בסדר? אמרנו, מוצר שמשלמים עליו באמזון $15 פלוס בממוצע. ודבר אחרון, בסדר? אנחנו לא מחפשים טרנדי פרודקט. עכשיו, לא מוצר טרנדי. עכשיו, מה זה מוצר טרנדי? אם אני אזמין, אני אעשה איתך ממש סיור מוחות זריז, קייס לאייפון 6 פלוס, זה טרנדי או לא טרנדי? טרנדי, כי ברגע שיצטרך אייפון 7 או אייפון 6S, אתה כבר לא יצטרכו את הקייסים האלה. יפה מאוד. זאת אומרת שכל מה שנשארת עם סטוק הלך לך לפח. יפה מאוד. קאר סנשייד, זה טרנדי או לא טרנדי? זה לא טרנדי, כי מן הסתם כל הזמן צריך סנשייד לאוטו. יפה מאוד. אלא אם כן יש לך קארסייד לדגם ספציפי של רכב. יפה. בוא נשאל אותך, אתה יודע מה זה ג'יירובול? לא, מה זה ג'יירובול? עזוב, פוגים, זה מוצר טרנדי או לא טרנדי? טרנדי. יפה. הבנת? אתה יודע מה זה טרנדי. עכשיו, לא מוצר טרנדי, אתה לא מחפש מוצר שיהיה בשוק לפחות ב5 שנים הבאות. בסדר? ונקודה למחשבה, זה מוצר שכל בן בית ראה אותו לפחות פעם אחת. אני לא אגיד את זה פה, כי זה לא משהו שהוא מחייב. בסדר? אתה יודע מה? אתה תעדיף לקחת מוצרים שנמצאים בכל בית. אני אתן לך, סתם לדוגמה, אתה מכיר את הקרח הכחול הזה במקרר? כן. יש לכם כזה בבית? כן. אתה יודע, משהו שאתה יודע שבוא נגיד כן, אבל יש לך בעיה עם זה, כי אמרת לא נוטלי. לא, נכון, אני סתם אומר, אני לא, אתה יודע, אני בכוונה נותן לך רק דוגמאות, אני לא... ברור אני עונה לך על הדוגמה שלך. נכון, אתה צודק, זה לא נוזלי. זה טוב שאתה ערני לזה, כי זה אתה תצטרך פחות או יותר לשנן. בסדר? אנחנו נשב על זה. אני כבר יודע אותם בעל פה, זה בסדר, נו. זה בסדר, יפה. אגב, זה נחות יסוד, יכול להיות שזה ישתנה ימינה שמאלה, כן? אני לא אומר שאלקטרוני זה לא טוב, אולי תמצא משהו שוואלה, אלקטרוני זה טוב, ותגיד, ואנחנו נחליט שהוא טוב. הכל את הדבר הזה של הבשר. מה אתה רוצה? לא הבנתי? הדבר הזה של הבשר, הוא אלקטרוני, הוא עם בטריות. הוא יכול להיות טוב, אבל... הוא יוצא מהכלל לכל הכללים שלך. יכול להיות, כן. אני לא אומר שזה לא טוב, אני רק אומר שבמוצרים הראשונים אתה רוצה להתייחס. כן, בסדר, סבבה, אנחנו... כן? יאללה, עכשיו בוא נקפוץ למציאת מגוון מוצרים פוטנציאליים. איך מוצאים את זה? אז שלב ראשון, ואנחנו מתחילים ממש לקפוץ למים, כי אני עוד דקה אתן לך שיעורי בית, בסדר? שלב ראשון, להיכנס לאמזון פסט, להיכנס לרשימת המוצרים מכל הקטגוריות שנמכרים באמזון. בסדר? רשימת המוצרים מכל הקטגוריות. עוד דקה אני אראה לך, עוד דקה. אני יודע שזה קצת מבלבל, ובעברית זה קצת יותר קשה לי להתבטא בתחום הזה. תגיד באנגלית, אין לי בעיה, אני לא משנה, זה נקרא, אוקיי, בוא ניכנס לאמזון בסט סלר, אבל אני מעדיף גם בעברית, כי אני שם בדברים האלה, אתה יודע, אני גם חונך אנשים בעברית, אז אני מעדיף.
טוב, יש דבר כזה שנקרא אמזון בסט סלר, אני אכנס לפה, בסדר? ובוא אני אראה לך איך אני עושה את זה, בסדר? זה, אני כמובן אראה לך את הדומיין שאתה תוכל להיכנס אליה ככה, בסדר? זה אמזון בסט סלרס. עכשיו פה זה מראה לך מ-1 עד 100 בכל קטגוריה שקיימת באמזון, בסדר? מה הם המוצרים שהם בסט סלר? עכשיו, בסט סלר זה אומר מ-1 עד 100. אם אני אכנס שכר קטגוריה סתם, Home and Kitchen, Kitchen and Dining, אגב, אתה מחפש רק מוצרים פיזיים, לא מוצרים שהם דיגיטליים, כמו Software או לא יודע מה, שטויות כאלה. בסדר? אתה לא מחפש מיוזיק או שטויות כאלה, כן? כי אנחנו לא מוכרים מיוזיק. בוא ניכנס ל-Home Kitchen. Home and Kitchen, יופי, מעולה, בחירה טובה. הלאה, אנחנו רואים פה, אנחנו נחפש, עכשיו זהו, אנחנו שלב ראשון ניכנס לרשימת המוצרים בכל הקטגוריות שנמכרים באמזון, ונחפש מוצרים חוזרים. ועכשיו אני אסביר לך מה הכוונה נחפש מוצרים חוזרים, אני אעשה את זה איתך. נחפש. זה מה שרשמת בהנחת יסוד, שמתחיל כמה כאילו, כמה שפחות אחד שלו נמצא במאה הזה, אתה מחפש שכמה חוזרים ממנו. יפה, אני מחפש כמה, נכון, נחפש מוצרים חוזרים לפחות 2. לפחות 2. למה? עוד דקה, אני עכשיו אראה לך את הטבלה הזאת. סליחה, לא את הטבלה הזאת, זה תלמיד אחר. הנה, בטבלה הזאת אני מחפש מוצר אחד, מוצר שני, מוצר שלישי, אתה רואה? אני מחפש 3 מוצרים שיעמדו פחות או יותר בקטגוריה הזאת. שוב, אל תהיה סטריקט, אתה מחפש את זה עם עיניים עצומות, כי אתה לא צריך שזה יהיה בדיוק ככה. שהמוצר הראשון, עוד דקה אני אראה לך איך עושים את זה, יהיה הבסט סלר רנק שלו קטן מ-100, והריוויו עליו יהיו פחות 800. המוצר השני... כמה שיהיה פחות מ-800? 800 זה כלל אצבע, שוב, זה יכול להיות גם משהו כמו 1200, וזה לא יהיה כזה משנה, אבל... 15,000 ריוויוז עליו, אז אין טעם להיכנס. יהיה לך קשה יותר להתחרות עליו. אם זה משהו כמו 1000, אתה בכיף, 1200, 1500, זה בסדר. אני אומר פחות מ-800, אבל לא פחות מדי מ-800. זאת אומרת, אתה לא מחפש משהו... עוד דקה אני אראה לך את זה, זה יהיה ברור. בסדר? בוא ניכנס למיין קטגורי, ונעשה את זה ביחד. בסדר? מה המיין קטגורי שלנו? זה Home and Kitchen, נכון? אני אעתיק את זה, אני אעשה את זה איתך. Home and Kitchen, בסדר? בוא אני אקטין את זה. ושמתי את זה פה. מה המיין קיוורד שלנו? עכשיו, מיין קיוורד, אני לא אכנס שנייה. זה הסינית. עובדת הסינית. לא עובדת, היא לא עובדת, היא... בן זונה, אתה רואה? אנחנו עכשיו עושים אתר בעליבאבא, אז היא... שואלת אותי איך זה נראה. טוב, לא? כן. יש לנו, אמרתי לך שיש לנו אתר בעליבאבא והכל, הראיתי לך אותו? טוב, יאללה, בוא נמשיך. הלאה. יש לנו מיין קיוורד. עכשיו אני לא אעשה בדיוק את המיין קיוורד, קודם כל בוא נחפש מוצרים חוזרים. בסדר? אז בוא ניכנס לפה. איפה זה ה-best sellers? הנה, זה. בוא נראה, מה אנחנו רואים פה? בוא נעצור שנייה ונסתכל. בסדר? מחבת. סימן מים, בודק טמפרטורה, משקל. הלאה, הנה 2 בודקי טמפרטורה, אתה רואה? בסדר? 2 בודקי טמפרטורה. אתה רואה? זה בודק טמפרטורה. זה אינדור, וזה בודק של בשר או של מקרר. כן, זה בשר. זה בודק לבשר וזה בודק לבית. אז זה לא אותו דבר, עזוב, עצור. זה לא אותו דבר, זה מיית, אוכל בשר, מה יש פה עוד? כן, קופסאות, וילון לאמבטיה, משחיז סכינים. למטבח, אבל אוקיי. לא משנה. וילון לאמבטיה למטבח. טוחן. טוחן קפה. עוד פעם טוחן. הלאה, יש פה ספירל קאטר, אתה יודע מה זה ספירל? שתי בריטה יש לך? מה? 2 תוכנים יש לנו. 2 תוכנים. 2 בריטה. כן. תוכן בתוכן. עכשיו תוכנים, אני יודע שזה מוצר שהוא חוזר על עצמו, זה יפה, אבל הוא חשמלי, אז אני מעדיף קצת להתרחק ממנו. בראש שלי אני שומר שהוא חשמלי. הבריטה יש לך הוא פעמיים. עכשיו זהו, בריטה, אני אגיד לך, זה מראש, אני כבר מראש יודע שאם אני אכנס אליו, אני אראה שזה שיפט אנד סולט באמזון. בלי לחשוב אפילו. אתה רואה שיפט אנד סולט באמזון? ואני יודע שככה כל הזה, הוא קנה את המותג בריטה. אתה מבין? אני מעדיף להתרחק מדברים שהם ספציפיים למשהו כמו ווירפול. שואבי אבק כמה פעמים. הנה, שואבי אבק, אוקיי, זה יכול להיות מוצר טוב. אתה רואה? שואב אבק. איפה עוד שואב אבק? לא אלקטרוני. כן. יש לך 3 שואבי אבק.
בינתיים. אוקיי, 3. אוקיי, זה קצת גדול, אני יודע שהוא קצת כבד שואב אבק, אוקיי? אבל בוא נשמור את זה בראש, בסדר? הלאה. הנה הגריל בראש, איזה קטע. זה לאסלה, בוא נמשיך. קטע, מהר מדי. סליחה. פה, אתה יודע מה, אני אעשה ככה. בוא נלך ככה. אנחנו רק מסתכלים, בסדר? זה לא שאנחנו... יש לך שני רייס קוקרים. כן, פרייד קוקרים, אוקיי, יפה. יפה מאוד. מעברר, מה זה הדבר הזה? פיור סטים? משקל, אוקיי. יש לך משקל פעמיים, 3 פעם משקלים נראה לי. איפה משקל, אתה רואה? למעלה, פה, בדיוק כזה. זה משקל? וואלה, זה משקל, נכון. משקל של אוכל, אתה יודע, זה הקטן שבודק בגרמים, תבלינים ושטויות. הרבה, כאילו, במשקלים כאלה משתמשים בתכשיטים. יפה מאוד. אוקיי, מעולה. אז יש לנו משקל, חוזר על עצמו, אוקיי, מעולה. בעיקרון... הרבה... בוא נ... יש לנו קרח, זה של קרח, עושה קוביות קרח. מה זה? טופ 6, פיור, בוא ניכנס לזה שנייה. זה ארומטיק, זה שמנים ארומטיים. אנחנו רוצים להתרחק מזה, בסדר? כן, בטח. אתה יודע, מישהו יריח את זה, יגד צמח לי פטריות על התחת ואתה תהיה בבעיה. בסדר? תשתה את זה גם כן, איך תדע מצורך. כן, במיוחד בסין, אתה לא רוצה להתקרב. אוקיי, יש פה כף כזאת לתבלינים, אבל אוקיי, יש לנו מטרס פרוטקטור, זאת אומרת מוצר שהוא מגן על מזרנים אם מישהו עושה פיפי, זה אחד המוצרים שלי אגב, יש לי מוצר כזה. יש לך, פותח קופסאות שימורים, בוא נראה מה עוד יש. עוד פעם אני רואה שואב אבק, בסדר? מבושת, אבל הוא $5, זה לא... כן, נכון. פעמיים כבר היה עוד פעם... אוקיי, עוד אחד, עוד מגן מזרן או ספרדשיט למזרן. אוקיי? הנה עוד קופסאות כאלה, אני זוכר שהיה את זה במקום הראשון. אז היה כזה קופסאות. בסדר? בוא נמשיך. אנחנו רק מסתכלים. הנה עוד מטרס פרוטקטור. עוד פעם טוחן, עוד פעם שואב אבק. עוד פעם שואב אבק, עוד פעם טוחן. עוד פעם מטרס פרוטקטור, אתה רואה? עוד אחד. כל מיני... הנה עוד אחד של הזה. משקל. משקל, עוד אחד. רגע משקל, משקל זה בעיה, זה אלקטרוני, אמרנו זה אלקטרוני. נכון. כאילו גם טובק זה אלקטרוני. באמת נכנסנו לקטגוריה בעייתית, דרך אגב מספר אחד היה מחבת. נכון, אבל יש פה עוד מחבטות, אני לא רואה עוד מחבטות. אבל רגע, בוא נמשיך, שנייה, אנחנו עדיין לא בסוף זה. בוא נראה, יש פה כל מיני כפות, הנה עוד מחבט, אתה רואה? עוד מחבט, יופי. עכשיו תראה, יש לך פה כרית שינה כזאת לצוואר, עוד מחבט, אתה רואה? כן, עוד מחבט, משהו שמחזיק כל מיני כאלה של, איך קוראים לזה? עכשיו בוא נראה לך איך אנחנו קצת עושים חקירה לעומק, בסדר? עכשיו הסתכלנו על כל 100, בסדר? קיבלנו מושג מה זה, בסדר? מה בערך הכי טוב. עכשיו אני לא אומר שיש לך קטגוריה אחת, אתה רואה מצד שמאל פה? יש לך מלא תתי קטגוריות. בוא נלך לקיצ'ן אנד דיינינג, בוא נסתכל גם פה בפנים. בוא נראה מה תופס בקיצ'ן אנד דיינינג. גם פה אתה יכול לחפש, זה לא שאתה זה עצרנו פה, יש לך מלא. כנס רגע למחבט הזה, כי הוא היה מקום ראשון, כנס רגע למחבט הזה. בוא ניכנס למחבט הזה, זה? כן. בוא ניכנס, תראה, יש לך מחבט שהוא עולה פאקינג $34. לא, רציתי לראות אם הוא זה, אשדוד ישראל. אשדוד ישראל, למה לא מספיק? לא רשמו עליו במיוחד, לא שיפינג לאשדוד ישראל. לא, אין, אמזון לא עושה נראה לי שיפינג לישראל כל כך. כי אתה רשום אשדוד או מה? כן, אני באשדוד. אז הוא אומר לי שזה לא נשלח אליי. הם יודעים, אמזון מזהה אותי. עכשיו, בוא קצת נתחיל להסתכל. אתה רואה שהוא נמכר על ידי Home and Cook USA. אתה רואה? אמזון. אוקיי, אבל בסדר. אבל אתה יודע מה, רגע, לפני שאני אבלבל אותך, אני לא רוצה לבלבל אותך. השלב הראשון זה שאתה עושה מהר סיור מוחות זריז,
ומה שאתה עושה זה אתה מתחיל להשלים את הטבלה הזאת. דבר ראשון, אתה לוקח את הדבר הזה, לוחץ על המוצר שנראה לך, ובוא נראה. heavy gauge, זה בעצם השם שלו, נכון? זה שלו נראה לי. או stainless steel, מה זה? קרופר, מה המילה הכי מתאימה לו? heavy gauge נראה לי. לא, מה? מה המילה? תפעל אולטימט סטיינלס סטיל. לא הבנתי, מה? F-טל? זה? תפעל זה כאילו הקוטינג שהם עושים לזה. לא, טיפל זה נראה לי המותג, לא? זה לא המותג, זה לא השם שלו. טיפל זה הקוטינג. אוקיי, בוא נעשה טיפל, בוא נרשום פה טיפל. תן לי רגע. בוא ניכנס... זה פריין פן, זה המילה שהכי מתאימה לו. מה המילה שהכי מתאימה לו? פריין פן. בוא נראה. איפה זה? אמרת? אוקיי, פריי פן, נכון, פריי פן, בוא ניכנס לפריי. זה מחבת תיקון. אוקיי, אין בעיה, האנגלית שלי היא לא בשמיים, אבל בוא ניכנס לפריי פן, ניכנס לאמזון. שוב, אנחנו נוודא שאנחנו לא בקטגוריה של אומן קיצ'ן, אני פשוט תלחץ פה על הלוגו של אמזון ויפתח את זה בלשונית חדשה. שים לב איך אני חוקר את זה לעומק. אני נכנס, אני רואה שאני בקטגוריה של אול, אתה רואה? אני פשוט אעשה קונטרול V ואני ארשום פריי פן. בוא נראה מה עולה לי פה. זה בשני הוא במאה הראשונים. רגע, עכשיו בוא נראה, בוא נפתח כמה. עולה 18 משהו דולר, 18.54, שזה מהר מדי. בוא נראה איך הם מדורגים. נסתכל עליהם, נפתח 1, 2, 3. אגב, קובי, אתה בחיים לא תמצא משהו שעומד בכל הקריטריונים שנתתי לך. זה האופטימל. אתה לא תמצא את זה. אני רק אומר לך, כדי שלא תצפה עכשיו לבוא ולמצוא את הכל. הלאה, בוא נראה. יש לנו אחד שהוא בסט סלר, יש לו 2,000 ומשהו רביוס, בסדר? ובוא נרד למטה, איפה הוא בבסט סלר? 85. זה מעולה. הלאה, בוא נמשיך למוצר השני. הלאה. שים לב, אנחנו יורדים למטה, בוא נראה איפה הוא מדורג. 39. וואי, זה בן זונה, זה כנראה מוצר שלא משנה כמעט מה תביא, אתה תביא משהו טוב. זאת אומרת, הוא תמיד יהיה מדורג לך טוב. בסדר? עכשיו בוא קצת נעשה מחקר. 177, אתה רואה? זה טוב מאוד. אין דברים כאלה, רק שתדע לך. בסדר? זה אומר שהמוצר הזה באופן קונסטנטיבי, בסדר? באופן קונסטנטיבי, יש לו נטייה להיות בסט סלר, אבל אני רואה פה שהוא shipped and sold by Amazon. אתה רואה? זה מפחיד קצת. בוא נראה עוד כמה, בוא נסתכל על עוד כמה. נחפש פה. הנה, shipped and sold by Amazon, אתה רואה? זה כנראה הסיבה. אתה רואה? סליחה, זה נמחק לי. עוד אחד, shipped and sold by Amazon, אתה רואה? הלאה, בוא נצא. זה shipped and sold by Amazon, אתה רואה? כן, כי הם זיהו שזה מוצר טוב, והם מוכרים אותו. יפה. עכשיו אני רוצה, זאת אומרת, אני רוצה לחקור את זה עוד קצת לעומק. אני אומר, יכול להיות שזה מוצר שאם אני אמצא לו מילה שונה, אולי אני אמצא משהו בזווית שאמזון לא זה. בשביל זה אני נכנס... אתה צודק, זה הברנד, הטפלון זה הקורסים. נכון, אז אני רוצה לרשום אולי טפלון או משהו שקצת שונה. אז אני אחפש מילה אחרת, בסדר? אני רוצה לחפש מילה אחרת. לא, פריין פן, זה, כאילו, אתה רואה גם פה, מספר אחד, הוא sold by Home and Cook USA. בוא נרשום heavy gauge, multi, אתה יודע מה? בוא נראה אולי איזה... גייג' זה אומר כאילו כבד, או... כן, אני הבנתי. גייג' זה הקוטר או עובי של חוט בדרך כלל, זה הגייג'. כן. אז heavy gauge זה אומר שכאילו מסיבי, אתה מבין? כן, בוא נחפש, אולי יש מילה שונה. אתה יודע מה, אם אני רוצה למצוא עוד מילים, מה שאני עושה, אני נכנס לאתר שנקרא Merchant Words. אני עוד דקה אביא לך גם את השם והסיסמה. Merchant Words. בסדר? בוא אני אביא לך את השם משתמש והסיסמה שלו. יש פה לוגין, זה האתר, בסדר? עכשיו אני קצת אתן לך רקע על האתר הזה. בוא אני אוסיף פה עוד סקשן של כלים. אני אקרא לזה כלים לניתוח. בסדר? וזה Merchant Words, בוא אני אתן את השם משתמש והסיסמה. ואני אתן את הפסוורד. רגע. אני אפילו לא זוכר מה. מה? למה אתה נכנס לדיבגים? כי אני רוצה לחשוף את הסיסמה. הלאה.
זהו, זה השם משתמש והסיסמה. זה כלי לניתוח, בסדר? עכשיו, בוא'נה, הנה עוד דבר שאני שכחתי. של המוצר יהיו חיפושים של לפחות 125,000 בחודש. אני עוד דקה אראה לך איך בודקים את זה, בסדר? עוד דקה אני אראה לך. אוקיי, אני יודע שזה הרבה דברים, אבל עוד דקה, בוא ניכנס לזה, בסדר? זה אתר שאם אני אתן לו איזה מילה, נגיד הפרייפן הזה, בוא ניכנס לפרייפן, הוא יראה לי מילות אחרות שכן יכולות להיות פוטנציאליות איך אומרים? למוצר הזה. בוא נעשה פרייפן, ואני אעשה פה search, אתה רואה? אני מחפש פרייפן, ואני עושה פה search באתר הזה, ואני אחפש את זה מהגבוה לנמוך, אתה רואה? מהגבוה לנמוך. אני רואה שהמילה פה היא פרייפן. עכשיו אני צריך לחפש מצב שאם אני סוכם 3 מילים, הם צריכים לעבור, שהם מתאימים למוצר שאני הולך להזמין, הם יעברו את $125,000, בסדר? רק הפרייפן בעצמו כבר מגיע לך נכון, הוא מגיע, אבל אם אני אעשה פרייפן ופרייפן ביחד, אז כנראה שזה יעבור. זה הגיוני לי ששתי המילות האלה הן מילות מפתח שלי, נכון? עכשיו בוא דקה ניכנס פה קצת לעומק. אני יודע שיש אולי עוד מילים אחרות שאני יכול להשתמש בו. אולי אני מחפש איזה משהו. הנה, גריל, פרייפן. הוא שם את הקופר. מה? הוא שם את הקופר. כן. הקופר פריים. רגע, בוא נראה. יש פה גם הרבה מותגים, אתה תמצא. כי אלה המילים שהכי מחופשות בזה. הוא חושף לך בעצם מה המילים וכמה הן מחופשות באמזון. אתה מבין? ובאיזה קטגוריה. אתה רואה? זה מה שאנחנו מחפשים כרגע. אתה רואה? עכשיו, עזוב, אני לא רוצה לבלבל אותך יותר מדי, בסדר? אני לא רוצה לבלבל אותך. המטרה היא, בסוף בשלב הראשון, בסדר? לפני שאנחנו ככה מתקדמים ואני ארד איתך קצת לניתוח עמוק שאתה תבין, המטרה שלך זה רק לחפש מוצרים חוזרים, לא להתייחס, ואני מדגיש, לא להתייחס לכל הדברים האלה כל כך, אתה יודע, להתייחס אליהם קצת, אתה יודע, אתה לא חייב לשנן אותם, כן? כי אז זה יגרום לך לא למצוא כלום. מה שאתה צריך זה בגדול ללכת לפריינג פן, לרשום אותו פה, בוא אני אעשה את זה איתך זריז, בסדר? אני אעשה 1, 2, ככה שאתה תראה איך אני עושה, פרייפן, בוא ניקח אותו, אנחנו נדביק אותו פה, עכשיו אני אקח את ה-URL אורי, דרך אגב לא קיבלתי ממך שום מייל. מה זאת אומרת? מייל, איזה מייל? מייל? על מה אתה מדבר? מייל לגבי מה? עם הטבלה. לא, אני שלחתי לך את זה פה בסקייפ, אתה יכול להוריד את זה. פה. אתה פשוט יכול ללחוץ עליו ולהוריד את זה, זה יוריד לך את זה לדסקטופ. לא ראיתי, לא הסתכלתי בסקייפ. בסדר? יש לך פה... כן. עכשיו זה מוריד לך את זה, זה קצת איטי, אבל זה עובד. בסדר? כן, בתקשורת זה נפרד לתאילנד, חרבה עולם במקרה הטוב. בסדר, זה לא משנה, זה עדיף מכלום. הלאה, אז בוא נמשיך. אנחנו רואים שבפריינג פן אנחנו הולכים לבוא ולהיכנס לשלושת המוצרים הראשונים. זה בלי לחשוב כל כך, לא צריך להיות לך הרבה בריינר פה. בסדר? אתה יודע מה? בוא נחפש, איפה היה המוצר הראשון, הטיפל הזה? בוא ניכנס סטיינלס סטיל, קופר. אולי בוא נרשום קופר. אולי קופר זה המילה הנכונה. קופר היה 9,000. קופר היה 9,000? בוא נעשה קופר. כן. הנה קופר, מה זה אחי, יש לך חצי, 3/4 מיליון. לא, קופר פריינפן היה 9,000. הנה, תמי קופר, טרוינג קופר, וואי זה ענק. כי קופר זה בתכלס זה נחושת. כן. נכון, תכלס, קופר ווייר, קופר מג. בוא נרשום, בוא נראה אם יש... פשוט זה היה קופר פריינפן, היה 9 חיפושים. אגב, איך אתה יכול לדעת שהמילת מפתח שאתה מחפש היא נכונה? לפי זה שאתה שם אותה פה, ואתה רואה הרבה מוצרים שאתה מחפש. פרייפן זה מילה נכונה, למה? כי אתה רואה שהכל פה הוא פרייפן, אתה רואה? כי זה השם של המוצר, פרייפן. נכון, פרייפן, נכון, אבל אם אני אגיד לך אופניים, מחבת, מה תקבל במחבת? סיר? הנה, בוא נשים קופר, בוא נראה. אתה רואה, בקופר אני לא מוצא משהו הגיוני. אתה רואה? זה לא הגיוני. אז כנראה שזה פרייפן, בסדר? זו המילה הנכונה. אבל בגדול, מה שאתה אמור לעשות, בלי הרבה בריינר,
זה לבוא בשביל להשלים את הטבלה הזאת, כי אתה אמור למצוא 70 מוצרים בלי לחשוב, ורק אז לסנן אותם, בסדר? זה אמור להיות בלי בריינר, no brainer. אתה נכנס, אז בוא נחזור על התהליך, בסדר? בגדול אני רוצה להגיד לך מה אנחנו עושים. אנחנו, שלב ראשון, נכנסים לרשימת המוצרים בכל הקטגוריה, נחפש מוצרים חוזרים, שיהיה 2 לפחות, בסדר? שלב שלישי, נכניס מילת מפתח של מוצר שבחרנו לשורת חיפוש. שים לב, בוא נעשה את זה ביחד עכשיו, בסדר? פריין פן, בוא ניכנס לפריי פן הזה, הנה בוא נרשום פה פריי פן, זה מה שאני מתכוון, בסדר? אני פשוט מראה לך מה אני עושה. ונלחץ על קונטרול ונלחץ על 1, 2, 3 ראשונים, בסדר? 3 ראשונים, אתה יכול גם יותר, 4 ראשונים או 5, או אפילו 6. סתם, אתה פותח אותם עם קונטרול, אתה רואה מה אני עושה? נדע, נפתח. אז אוקיי, אז אני אומר... ככה אני עושה קליק ימני, open in different tab. יפה, כן, אפשר לעשות את זה ככה. הנה, נכניס את מילות המפתח שלנו, שבחרנו, רגע, נכניס מילת מפתח של המוצר שבחרנו לשורת החיפוש, נוודא שרוב המוצרים למילת המפתח הזאת מראים תוצאה של מוצר זה אלה שלנו, בסדר? כי אתה יודע, אתה רוצה לוודא שזה המילה הנכונה, ככה נוודא שזה המילה הנכונה, בסדר? הבנת? והשלב הבא, נמלא את הטבלה. עכשיו... לא, אמרת לפתוח 3-4. לא, עזוב, אתה תראה שאתה כבר אז אתה לא רוצה, זה צריך להיות לך no brainer, אני אסביר לך. כי אם אתה עכשיו תתחיל לבוא ולהסתכל ולחשוב, זה כבד מדי, זה... לא, אמרת לפתוח 6 מוצרים. נכון, נוודא שרוב המוצרים, נכון, צודק, נפתח 6 מוצרים, עוד אחד, שנפתח 6 מוצרים בלשוניות חדשות, בסדר? בלשוניות חדשות, ונמלא את הטבלה, בסדר? בוא נעשה את זה ביחד עכשיו, בלי לחשוב יותר מדי, בסדר? המטרה היא בסוף למצוא 70, אני אומר לך שכלל אצבע, מתוך ה-70 אתה תמצא 5 מוצרים, כמובן תנסה קצת להתייחס לזה, אל תשתגע, זאת אומרת לגמרי לא תתייחס לזה, אבל אני אומר לך אל תגיד... לא הבנתי, מה זה למצוא 70? כשאתה מוצא מוצר, זוכר שאנחנו עשינו פה בחיפוש של ה-best sellers, סליחה, שאנחנו נכנסנו לאמזון best sellers, ואנחנו ראינו שואב אבק, אמרנו זה אלקטרוני, אנחנו לא רוצים, או הלכנו למצב, סתכל, רגע, אני אראה לך, נגיד, מה זה היה? Home Improvement, נכון? או Kitchen and Dining, אני כבר לא זוכר. לא, זה היה Kitchen and Dining, נכון? Kitchen and Dining. אתה יודע, כשאנחנו הלכנו לפה, ראינו את המחבת הזה, אמרנו, נחמד, זה חשמלי, אז פסלנו אותו. ראינו את זה, אמרנו, את הבריטה, אמרנו, בריטה זה נמכר על ידי אמזון, אז פסלנו אותו. שוב, אני אומר לך, תשתדל יותר ללכת פחות לחומרה, ויותר, אתה יודע, להכניס מוצרים, בסדר? תנסה להכניס מוצרים לטבלה. אתה תתפלא כשאתה תשחרר את הראש שלך, ותתחיל רק לחפש ולמלות את הטבלה, כמה פוטנציאל אתה תמצא. בסדר? בוא נעשה את זה ביחד. בסדר? בוא נעשה את זה, עזוב, בלי לחשוב יותר מדי. בסדר? הלאה. אנחנו נכנסים, רשמנו המילה שלנו זה פרייפן, פתחנו 6 URL'ים, נכון? עכשיו בוא ניכנס לטבלה. יש לנו פה את ה6, בוא נצא רק מהזה, אני רוצה לראות את ה6 URL'ים. זה הראשון, בסדר? נכון? ואני רוצה להגיד דבר ראשון, כמה reviews יש לי ואיפה זה מדורג. אז בוא נגיד ככה, דבר ראשון זה במקום 85 ויש לי 2434 review. אז בוא נלך לטבלה, נרשום פה, 85 ונרשום פה 2434 reviews. בסדר? אתה רואה? למה לא נכנסו את ה-URL? עכשיו ה-URL, מה שאני אעשה, אני ארשום פה את הספרה 1, בסדר? ופה אני פשוט אעתיק את הכותרת הזאת, אעשה Ctrl C כדי שזה יראה איזה מוצר, ואני אעשה Ctrl K ואני אדביק את זה פה, Ctrl V, בסדר? אני אוהב לעשות את זה ככה, כי אז זה לא מראה לי פה URL מגעיל כזה. הבנת? ואז אני יכול ללחוץ, זה הופך להיות משהו לחיץ. הבנת? זה Ctrl
קונטרול K, קונטרול V, פשוט אני אראה לך עוד דקה, על עוד אחד. אוקיי, אוקיי, סבבה. אוקיי? יאללה, בוא נעבור ל-URL השני. בסדר? זה ה-URL השני. בסדר? זה המוצר השני, אני אעשה לו קונטרול C. אני אעשה לו 2. סליחה. אני דבר ראשון נסתכל עליו. בסדר? בוא נסתכל עליו פה קודם. אני רואה שהוא במקום 39, ויש לו 1261. 39 ו-1261. אז דבר ראשון, אני אקח את זה, ואני אעביר אותו לפה. בסדר? ואני אעשה פה 30. נכון. 1261. כן. את האחד גם צריך להעביר. ואת האחד אני גם אעביר, צודק. הבת שלי קצת משוגעת. אוקיי, זהו, אני אשנה את האחד לשתיים, בסדר? ברשותך. ופה אני אעשה אחד, ואני אעתיק גם פה את הטייטל, אתה רואה? קונטרול A, קונטרול C, קונטרול K. היא בת 11 חודשים. עכשיו צומחים לה השיניים פשוט, אז היא כל היום בוכה. זה הגיל. בסדר? ואני אמשיך הלאה לשלוש. בסדר? לשלישי. בוא נסתכל עליו פה למטה. זה המוצר השלישי, 177. אני אלך שנייה לרביעי. אני אסתכל עליו. אני מחפש 308, כי אני מחפש משהו הכי טוב, אתה מבין? מבחינת דירוג. 5670. אז אני אקח את ה-177, כי אני יודע שהוא הכי טוב. בסדר? הסתדר לך, קובי? הלאה, אני אקח את זה, 177, ירשום 3. פה אני אעתיק את זה, קונטרול C. אני אעשה פה קונטרול K. אתה רואה? קונטרול K, קונטרול V. בסדר? Enter. ברביוס, אני אראה כמה רביוס. 529. בסדר? הלאה. עכשיו, אתה יודע מה? יש פה שיטה לעשות, אתה יודע, עיצוב מותנה. אתה מכיר את העיצוב מותנה? גדול מ-1261. צבע את זה באדום. סליחה, גדול מ-800. צבע את זה באדום. אתה יודע, עכשיו אני אעשה פה, אם זה גדול מ-100 או גדול מ-100, צבע את זה באדום. רואה? מה? אני אגיע לדירה ב-12 וחצי, מאמי, אני אגיע. בסדר? טוב, תודה. טוב, מאמי, יאללה ביי. פה אני עושה פה, אני יכול לעשות גם אם זה קטן 100, אבל עזוב, אני לא אעשה את זה יותר מדי. אם זה קטן מ-100, צבע את זה בירוק. אתה יודע, יש פה כאילו, אתה מכיר את הדבר הזה? ואז אוטומטית יצבע לך את הדברים בירוק, מה שרלוונטי. זאת אומרת, אם זה יהיה עכשיו 200 לדוגמה, זה יצבע את זה באדום, הבנת? אז, אבל עזוב, אני לא רוצה לעשות את זה, תצבע את זה ידנית אחר כך, אני ממליץ לך זה, ככה זה גם יעזור לך להסתכל על דברים. בסדר? הלאה, זה שלב ראשון. בסדר? אנחנו עושים את זה no brainer. בסדר? עכשיו אנחנו נלך ל-merchant words. בסדר? ואנחנו נבדוק את המילות מפתח. זוכר את ה-merchant words שהראיתי לך מקודם? זה? זוכר? אני אעשה פה פרייפן. בסדר? פרייפן ואני אעשה search. בוא נראה, 109. עכשיו אני רואה פרייפן, פריינג פן, אז אני ארשום את זה. אני אעשה פריינג פן, כי אני רואה שזו מילה יותר נכונה מפרייפן. אגב, אני הייתי צריך לעשות פה בהתחלה פריינג פן ולא פרייפן. אתה יודע למה? כי פריינג פן מילה יותר נכונה. בסדר? אגב, תשים לב שיש לי פה גם מוצרים, בסדר? בלי שום קשר, שכנראה הם לא הכל נמכר פה על ידי אמזון. איזה כלב האמזון הזה. בוא נראה, אני סתם רוצה לראות משהו שהוא לא נמכר על ידי אמזון, ואיך הוא מדורג. אתה רואה? מספר ראשון, זה שהיה לנו אז עם הקופל, זה. הנה, זה. כן, זה איפשהו פה. אני רוצה אגב למצוא את המוצר הראשון בתוך הדבר הזה, אולי יש לו מילת מפתח שונה קצת, אבל הכל פה נמכר על ידי אמזון. פרייפן, זה רושם פרייפן ולא פריינג פן. בוא נעשה פרייפן, צודק. בוא נראה, אני רוצה למצוא את המוצר הראשון, כי אני מחפש את המוצר הזה שהיה בבסט סלר פה. הנה, זה, לא? לא, זה לא זה. רגע, בוא נראה. Shipped and sold by AV House. אוקיי. וואלה, אני לא מוצא אותו, איזה קטע. אתה עברת אותו לפני רגע. יכול להיות, רגע, אתה יודע מה? בוא נלך אחורה. בוא נראה.
חכה שניים. תעשה חיפוש עכשיו קונטרול, תעשה קונטרול F, תעשה רגע קונטרול F. לא, רגע, בוא נחפש אותו פה, אני זוכר שהוא היה איפשהו. בוא ניכנס תעשה קונטרול F. אוקיי, כן. קונטרול F ותרשום קופר או משהו כזה, זה משהו שלא יהיה בהרבה מחלטות. או heavy gate, דברים כאלה. לא, אני אגיד לך איך אפשר למצוא אותו הכי מהר. אתה פשוט, אני אכנס פה לבסט סלרס, שוב לאמזון בסט סלרס. רגע, תן לי רגע. איפה זה? אומן קיצ'ן. הנה, טיפל. לא, טיפל זה חברה. לא, רגע, אני רוצה בכוונה לרשום טיפל, לראות, אני לא יודע, חייב להיות לו איזה מילה אחרת. לא, תרשום טיפל C779, זה הדגם הספציפי. בוא נרשום טיפל שנייה, רק סתם טיפל, לראות אם אני רואה אותו פה בכלל. כי טיפל, אתה רואה את זה, כולם מהדגם של טיפל. עכשיו, אתה רואה, יש לו מלא בסט סלרס, אבל אני לא מוצא אותו ספציפית. אתה רואה? הוא מקום ראשון בקיצ'ן הזה. כן, משהו פה לא הגיוני לי, אני פשוט לא מבין למה זה ככה. בוא סתם ניכנס לאיזה אחד, ואני רואה שהוא שיפט אנד סול באמזון. אתה רואה? כאילו... זה לא נמצא בחיפושים. לא, הדגם של טיפל, משהו פה לא הגיוני, כי פה... שם טיפל C79805. יכול להיות, אתה יודע מה? בוא נרשום רק את הסיר. סטיינלס סטיל פריינג פן. בוא נעשה ככה. כן, הוא מוצא אותו. שאלה היא תחת איזה מילת מפתח. זה מוצר קצת לא מסתדר לי בו, אבל... סטיינלס סטיל פריינג פן, תרשום פריינג פן. סטיינלס סטיל פריינג פן. סטיינלס סטיל קופר. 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 פטון. אתה יודע מה, בוא נעשה ככה. סטיינלס סטיל פריי פן. הנה, הנה, זה מה חיפשתי. אתה רואה? עכשיו בוא נראה פה את הדברים. הכל אגב של טיפל, בוא נראה את זה. סתם, אני אכנס אליו וילך אחורה כל פעם. זה אני רואה, כן, אני רואה שהוא נמכר על ידי Select Product. חכה רגע, אני רואה שהוא נמכר על ידי מישהו אחר. בוא ניכנס לשני, שזה גם טיפל. אתה רואה, זה על ידי אמזון. אמזון קנה את הברנד הזה, אבל הבחור פה של הברנד לא מאשר לו למכור את המוצר הזה על ידי אמזון. כי הוא הגיע לאותו מסקנה כמוני, שלא משתלם לו. אתה מבין? הבנת? כן. הנה, עכשיו אתה רואה שכל הטיפל הוא נמכר על ידי אמזון. אגב, זה מוצר שקצת בעייתי באמת למכור אותו, כי אתה לא רוצה להתחרות עם אמזון. בסדר? אבל בגדול, מה שאתה... בוא נראה, אולקלד, בוא נראה את זה. הנה, הכל שיפט אנד סול באמזון. בתחום הזה... ימצאו שזה מוצר שמוכר הרבה. הם פשוט... מי לא קונה מחבט? אתה נכנס לבית חדש, מה דבר ראשון שאתה קונה? מחבט. תקום במחבטות. צודק, לגמרי. בוא נעשה דבר כזה, אוקיי. וואי, מה זה? כמה הם שולחים לי פה? הם הורגים אותי. היי אורי, we have trade assurance now. חמודה היא הסינית הזאתי. אתה יודע, והיא פשוט trade assurance. יופי, מעולה. יאללה, בשעה טובה. טוב, אנחנו משתפרים כל הזמן, אז היא מעדכנת אותי, כי אנחנו שותפים, השקעתי איתה איזה $20,000 על העסק הזה. טוב, יאללה. בגדול, מה שאנחנו רואים פה זה שפשוט צריך לקחת את הדבר הזה ולמלות אותו. בסדר? עכשיו אני יודע שבמרצ'נט וורדס, ומה שאני ארשום פה במרצ'נט וורדס, זה שאני ארשום ככה. אני פה, במרצ'נט וורדס עצמו, כשאני אכנס למרצ'נט וורדס, אני אמצא 109 ועוד 101. אני אגיד בערך משהו כמו 200,000. כי שתי אלה זה המילים הכי עיקריות, אתה מבין? אז אני ארשום משהו כמו 210,000. אני ארשום פה 210,000. וזה בסדר גמור, כי זה מה שאני מחפש. עכשיו, גוגל טרנדס. אתה מכיר את גוגל טרנדס? בוא נראה גוגל טרנדס. בוא נרשום פה גוגל טרנדס. אני כבר יכול להגיד לך מראש שזה לא מוצר עונתי, בסדר? אבל בוא ניכנס אליו. זה לראות עונתיות. בסדר? או טרנדיות. גוגל טרנדס. ואני אכנס ל-United States. בוא ניכנס United States. ובוא נרשום פריי פן. עכשיו פה זה מאוד מאוד חשוב שמה שאתה תעשה, אגב זה טרנד עולה,
יותר ויותר אנשים קונים את זה ברשת. אתה רואה? כן. עכשיו אני נגיד אכנס ל-2014, ובוא נראה מתי אנשים קנו את זה ב-2014. אני רואה שבחורף קונים יותר, אתה רואה את בחורפים קונים יותר. אם אנשים פחות יוצאים החוצה לאכול בחוץ. נכון, ופה אתה רואה את זה, את החלק הזה, זה קצת יורד בקיץ. זה מוצר יותר. אנשים יוצאים לאכול במסעדות בחוץ. כן, אבל בוא ניכנס ליונייטד סטייטס. אנחנו רוצים לבדוק את זה רק ביונייטד סטייטס, כי זה הקהל שלנו. בסדר? כדי לקנות במחשב, זה אתה צריך שלך, כאילו, אתה צריך להישאר בבית כדי לקנות במחשב. נכון. כשחם, אנשים יוצאים החוצה, קונים בחוץ, נהנים מה זה. בוא נשווה את פרייפן לפריינפן. זה שונה. פה זה אומר לי שזה מוצר של קיץ מובהק. ובפרייפן זה אומר לי שזה מוצר שהוא, יש לו בטן קטנה בחורף. ממש קטנה. אבל בוא נמחק את זה שנייה, ונראה. בסדר, את האמת אני מבין שזה לא מוצר ממש עונתי. אתה יודע מה? הוא לא כזה עונתי, אבל אתה יודע, הוא בסדר. אני תמיד אוהב להשוות את המוצרים, ותזכור את זה, לקר סנשייד שלי. שאני אראה לך, פשוט תבחר מה שמעל הקר סנשייד. וואו, הוא הרבה מעל הקר סנשייד. אתה רואה? הקר סנשייד הוא בדיחה לידו. טוב, ראית? כאילו מבחינת חיפושים. תסתכל, זה הקר סנשייד והוא מוצר מאוד עונתי. אתה רואה? בחורף לא קונים בכלל, בקיץ עפים עליו. אתה רואה? הלאה. בדרך כלל מאוד קר בחורף. נכון. אף אחד לא צריך קר סנשייד. נכון, אף אחד לא צריך קר סנשייד. אז יאללה, גוגל טרנד, אז אני ארשום לא ממש עונתי. לא ממש עונתי. עכשיו אני אגיד לך למה זה חשוב, רק מסיבה אחת. זה לא עונתי, זה לא ממש עונתי, זה בכלל לא עונתי. לא עונתי, אז אני רושם לא, תרשום לא עונתי. עכשיו weight in pound, אתה תרשום משהו ממוצע, בסדר? אנחנו לא נשתגע פה, ואנחנו לא נלך יותר מדי. בוא ניקח בממוצע מה המשקל, בוא נסתכל, המשקל שלו זה 4.3, בוא נעבור עוד אחד, 5.1, בוא נעבור עוד אחד, 2.4, אגב, הפריינפן הקטן, זה הוא ממש קל, אתה רואה? הוא הבסט סלר, וזה הסיבה שהוא נראה לי בסט סלר, הוא ממש קל. אגב, הוא אמור למות עכשיו, אם אני אעשה לו רפרש, אתה תראה שהוא מת. זהו, כי נשאר לו רק אחד במלאי. עוד 2 דקות אני אעשה לו רפרש, אחי, הוא גמרו אותו, אנשים קנו את כולו. בסדר? יכול להיות שזה טריק, לא? לא, זה לא טריק. יכול להיות שזה טריק, אבל אני לא חושב שזה המקרה. הלאה. טוב, עזוב, אני אעשה פה 4.5 בממוצע. בסדר? אני פשוט רוצה להראות לך איך ממלאים את הטבלה. 4.5. ריטל פרייס, ממוצע. שוב. זה בין $18 ל-$50. הלאה, כן, אז בוא נרשום בין 34, 32. סליחה, בוא נעשה פרייפן. בסדר? אני עושה את זה בכוונה. 34, 18, 22, $5, 46. הלאה, אני נותן פה, ממוצע שלי זה 19.90. וואי, יכול להיות גם הרבה יותר. עזוב, אין פה ממש ממוצע, אבל אני פשוט ארשום בין... תלוי איזה סגנון, אתה לוקח סטיינסטיל, עולה יותר, אתה רוצה... מולטילר, עולה יותר, אתה רוצה... קוטינג כלשהו, עולה יותר. בין 20 ל-40. זהו, ככה מיליתי טבלה אחת, בסדר? אחר כך בסוף הזה אני פשוט אצבע את זה. זה ירוק, אתה יודע, אני אתחיל לצבוע את זה לפי ירוק, אדום וכל השטויות, אתה מבין? זה ירוק, זה אדום, וזה את האמת ירוק, אתה רואה? כי זה... אתה מבין? ואז אני רואה, אני מקבל איזה estimation. עכשיו, בשלב הראשון, כל מה שאני צריך, זה שאתה תיקח את הטבלה הזאת, תמצא מוצרים חוזרים, ולא תחשוב יותר מדי, בסדר? גם אם זה בסט סלר באמזון, אל תדאג מזה כרגע. כאילו, המטרה שלי, כאילו, שאתה תנסה לסנן את זה, אבל אל תשתגע יותר מדי. זאת אומרת, זה ספציפית מוצר שאפילו לא הייתי לוקח אותו לטבלה בהתחלה, כי הכל על ידי אמזון, זה קצת חריג מדי. אתה מבין למה אני מתכוון? זה לא כמו זה, זה לא כמו איך קוראים לזה? גריל בראש. בוא נראה את הגריל בראש. זוכר שהראיתי לך... היה רק אחד, אתה אומר וואלה סבבה אחי, רק אחד אני יכול לחיות עם זה, אבל אתה אומר הכל, בואנה זה כבר אמזון פה גילה פוטנציאל, דפק. לא, רק אחד היה ב100 הראשונים. לא, בוא נראה, למה? בוא נמשיך, בוא נעשה 1, 2, 3, בוא נפתח 4, 5, בסדר, פתחתי איזה 5, הנה זה 7.99, הוא קצת נמוך, אתה רואה? הוא נמכר על ידי אמזון, תסתכל, אתה רואה שיפט אנד סול באמזון, אתה רואה את זה? בוא נמשיך למטה,
הוא מדורג מקום 3, אתה יודע מה זה? הוא מטורף, הוא כמעט בסט סלר. כאילו, פה עכשיו זה, תראה את זה, זה על ידי אלפא גרילר, אתה רואה? והוא מקום 29, זה אומר שהוא גם טוב, אתה רואה? אבל הוא על ידי אלפא גרילר, זה מה שחשוב פה, שהוא לא מונופול. אתה רואה? הוא עדיין יכול להיות בסט סלר, אפילו שהוא לא של אמזון. הבנת? זה מוצר שלישי. אבל אגב, למה לא הייתי בוחר את המוצר הזה? כי הם כולם זולים, 6.99, זה בדיחה. אין לך פוטנציאל לרווח. אין פוטנציאל לרווח, זהו, כן. אתה רואה 85, אתה מבין? אז יש פה הרבה בסט סלרים. אגב, אתה יכול לפעמים למצוא מוצרים שהם לא חוזרים על עצמם. שוב, אל תקבע את עצמך על מוצרים שחוזרים על עצמם בבסט סלר. פשוט תיקח מוצר שנראה לך שיכול להיות טוב, ותעשה עליו מחקר עמוק יותר, כי אתה תמצא שאפילו שהוא לא חוזר על עצמו בבסט סלר של אותו נישה, הוא חוזר על עצמם בנישות שונות. אני אסביר לך למה אני מתכוון. בוא ניכנס פה ונעשה גוגל טרנדס. בסדר? סליחה, לא גוגל טרנדס, אמזון בסט סלר. בסדר? בוא ניכנס לפה. ותן לי נישה. תן לי רגע לראות. בוא נגיד לה ככה, give me 30 minutes. אוקיי. אוקיי, בוא נמשיך. סתם, בוא ניקח איזה מוצר, סתם נגיד, אוקיי, kitchen and dining. טוב, בוא נמשיך, אתה יודע מה, באותו דבר, ב-home and kitchen. בוא נמשיך בזה, בסדר? אגב, אני יכול גם לרדת פה לתת נישה, בסדר? בלי לפחד, תרד לתת נישה. משקלים, בוא ניקח את המשקלים, בסדר? מה המילה שלנו? דיגיטל? דיגיטל סקייל, יפה, יופי, זה מה שאתה צריך לראות. אגב, בוא נלך למרצ'נט וורד לפני שאנחנו נשתגע. דיגיטל סקייל, כי אנחנו לא רוצים משהו שהוא פחות מ-125, זה כבר לא נחמד. אני מחפש פה, וואו, זה בן זונה, אתה רואה? אז הלאה, בוא נמשיך, דיגיטל סקייל, זה המילה שלי, בסדר? אגב, אני לא אומר ש... ראית כמה? מה? כן. 7 מיליון חיפושים לקיצ'ן דיגיטל סקייל. באמת? איפה אתה רואה? הנה, תסתכל, שלישי. קיצ'ן דיגיטל סקייל, שלישי. כן, 2,000, זה 239. 1,000. 1,000, זה 250,000. זה 250,000, חשבתי 7 מיליון אמרת. אמרתי 250,000 חיפושים. כן, זה הרבה, זה המון. אתה יודע, אתה רק רוצה לקחת נתח קטן מזה, למכור 5 ביום. לא למכור כאילו זה, כי אתה תעשה מזה רווח טוב, אתה רוצה כמובן יותר, אבל... כן. עוד דקה אני אלמד אותך איך עושים מחקר יותר עמוק, אבל השלב הראשון זה שאני רוצה שאתה לבד תקטט רגליים ותמצא 10 מוצרים. זה לוקח חודשים, אני אומר לך שיש אנשים שזה לוקח להם שבוע, ויש אנשים שזה לוקח להם חודש. אתה מבין? למצוא 70 מוצרים. עכשיו בוא ניקח את הדיגיטל סקייל הזה. בוא ניקח אותו. דבר ראשון, אם אני אשים פה את המילה דיגיטל סקייל עכשיו, זה יהיה טוב? כן. לא. למה? בגלל שזה באומן קיצ'ן. אתה צריך בכל. אני צריך בהכל. יפה. תזכור את זה. תזכור את זה. אל תשכח את זה. בסדר? בוא נעשה דיגיטל סקייל. ובוא נסתכל, עכשיו אתה רואה, יש פה דיגיטל סקייל של מטבח ודיגיטל סקייל של משקל. אתה מבין? דיגיטל סקייל זה דבר הזה, סקייל זה משקל. נכון, אבל אנחנו רוצים להיות יותר ממוקדים, כי אם אנחנו רוצים, בוא נרשום קיצ'ן דיגיטל סקייל. עכשיו בוא נראה אם יש פה איזה משהו שקשור לקיצ'ן דיגיטל סקייל. בוא ניקח, אז סבבה, אנחנו ניקח את המילה הזאת, כי היא יותר מתאימה לנו, אתה מבין? אנחנו רוצים לחפש מילה שהיא מתאימה, וזה מאוד חשוב. זוכר שאמרנו שאנחנו מחפשים מילה שהיא מתאימה? אתה תקבל רק לזה. אתה לא רוצה להשוות, אתה רוצה להשוות תפוחים לתפוחים, לא משקל של אדם למשקל של מטבח, אתה מבין? אוקיי. זה חלק מהזה, וזה חשוב שיהיה לך את המילה הנכונה. הלאה, בוא קצת... Kitchen and Food Scale, זה מה שהוא רשם, Kitchen and Food Scale. אפילו לא דיגיטל, Kitchen and Food Scale, ראית? כן, לא, אבל... אני אגיד לך משהו, הוא לא חייב לרשום את המילה המדויקת, הוא חייב שרק כל הדברים האלה, Kitchen, דיגיטל וסקייל, יהיו פה, יהיו איפשהו בשורה הראשונה. עוזרי זה גם ישראלי, בטוח. יכול להיות. שוב, בוא נמשיך. הלאה, אני פותח 3 ראשונים, 4 ראשונים,
בוא נמשיך לפתוח, 5, אפשר יותר כמובן, אנחנו לא רוצים להשתגע. שיפט אנד סולד באמזון, לא טוב, אני מפחד מזה. שיפט אנד סולד באמזון, לא בא לי. שיפט אנד סולד באמזון, לא בא לי. או, sold by Ether Smart Products, יופי, זה בסדר. למה אני רוצה להסתכל עליו? למה אני רוצה להסתכל עליו יותר? בגלל שאחד הוא לא מדורג על ידי אמזון, ואני רוצה לראות איפה הוא מדורג. אתה יודע מה? אני רוצה לראות, הוא מדורג 898, זה לא רע בכלל, זה לא בבסט סלר, אבל זה לא רע בכלל. בסדר? זה מוצר שאגב, כמו המחבת, הוא גם קצת בעייתי. בוא, אפשר להמשיך לשבת ולחפור עליו, אבל אני רוצה למצוא איתך מוצרים שהם קצת, אתה יודע, שישחררו אותנו מאמזון, אתה מבין? כי זה קשה מאוד להתחרות עם אמזון. ללכת לחלק התחתון של המאייה הראשונה, אתה לא אפשר ללכת לחלק העליון של המאייה, כל מה שבחלק העליון של המאייה הראשונה יהיה שיפט אנד סולד באמזון פתוח. נכון, שוב, זה לא מוחלט מה שאתה אומר, אבל אתה יודע מה, ככלל אצבע אתה צודק, בסדר? אז בוא נמשיך ונעשה בסט סלר, אמזון בסט סלר. צריך ל-90 עד 100 או משהו כזה, 80 עד 100 בחיפוש. לא, גם זה עדיין אומר שהם מוכרים טוב, אבל בוא נעשה Home and Kitchen, בסדר? תן לי להיכנס לזה זריז, ובוא ניקח דברים, אתה יודע, זה לדוגמה, אני לא ראיתי אותו חוזר על עצמו, אוקיי? לא חוזר. אז בוא, הנה, זה נגיד, אתה יודע מה, בוא נחפש משהו יקר, בוא נחפש את זה, בסדר? הלאה, זה מוצר שהוא, בוא נראה את הדבר הזה. זה נקרא Tree Blade Plastic Spiral, הנה, Vegetable Slicer, זה המילה. בוא נחפש את Vegetable Slicer, שים לב מה הפעולות שאני עושה, נכנס ל-Merchant Words, Vegetable Slicer, בוא נחפש כמה הוא זה, גם לא רע בכלל, אתה רואה? יש לו הרבה מילים, ספירל, זה, אני רואה שיש לו מעל 125, נכון? כן. הלאה, בוא נמשיך, בוא נחפש אותו ונראה איך הוא נמכר, אם הוא נמכר כולו על ידי אמזון, כי אני חושב שהוא לא. גם אם הוא לא חוזר על עצמו, הוא יכול להיות טוב. בסדר? אז הנה. יש פה vegetable slicer. הכל זה סוג של vegetable slicer. בסדר? אתה רואה? בוא נפתח את החמש הראשונים. אחת, זה לא משנה לי אם זה או זה, אני מחפש, אני אתאים את המוצר שלי, אחר כך שהוא יהיה פחות או יותר דומה לבסט סלר, אבל עדיין לא יהיה דומה לגמרי. בסדר? הלאה, בוא נמשיך. אתה רואה? אני פתחתי פה איזה 6. בוא נראה. זה, sold by luxury and fulfilled by Amazon. זה טוב. זה מה שאני מחפש, אתה מבין? זה בדיוק מה שאני מחפש. והמיקום שלו הוא על הפנים. אתה רואה את זה? על הפנים. על הפנים. בוא נעיף אותו. הלאה, בוא נראה את השני פה. זה, מקום 614 זה מעולה. בסדר? זה מעולה. עד 4,000 זה נחשב טוב. בסדר? זה מעולה. הלאה, בוא נמשיך. בוא נראה עוד מה יש לנו. יש לנו את זה. שזה נמכר על ידי פרימיום V-סלייסר. ראית? את הפרימיום V-סלייסר הזה? בוא נמשיך. 62. פגז פיגוזי. הבנת? הלאה. אני אחר כך פשוט מסתכל עליהם לפני, כי אני אחר כך ממקם אותם בטבלה בסדר שמצאתי אותם כבסט סלר. אתה מבין? אז אני מעדיף להסתכל עליהם לפני. בסדר? הלאה, יש לי את הדבר הזה. זה אני בטוח שאתה מכיר, מוכרים את זה בכל קניון. אתה יודע, מתחילים לחתוך גם באילת מוכרים את החרא הזה. 72. תראה, פגז. ולא רק שזה פגז, זה גם לא נמכר על ידי אמזון. זאת אומרת שכל דבר שאתה יכול להביא שהוא סלייסר קצת חדשני, אתה כנראה יכול למכור אותו מעולה וגם במחיר שזה, אתה קונה את זה בדולר, אחי. אתה קונה את החרא הזה בדולר. אתה מבין? זה משהו קטן, אחי, חותכים בו עגבניה בלחץ. אתה קונה את זה בדולר, אתה מוכר את זה ב$20. הנה, זה יכול להיות מוצר טוב. הנה, זה נמכר על ידי, זה שיפט אנד סולד באמזון. בסדר, אתה יודע, עדיין לא מונופול. אתה רואה, מקום 5 הוא הכי טוב מן הסתם. אתה רואה, הוא הכי טוב שעד עכשיו ראינו. אתה מבין? אבל עדיין יש לנו סיכוי לתחרות בריאה. אתה מבין? הלאה, יש לנו את זה גם, $23. ו-561, שזה גם לא רע. תשמע, יש פה משהו, יש פה פוטנציאל. זה מוצר שהייתי לוקח אותו יותר מבכיף, אבל אתה יודע מה? הייתי קצת חופר לתחום הזה. בסדר? שזה מוצרים שהם קצת יקרים, אבל הם יכולים גם להביא פוטנציאל טוב.
זאת אומרת, כי הדירוג עליהם באופן כללי הוא יותר גבוה. אתה רואה, הדברים האלה, הטריבלייד, או הדברים האלה, אתה יודע, איך אני אסביר לך? תסתכל, אתה רואה, ביטוני USA. אתה רואה, הם לא נמכרים על ידי אמזון, $30, אני בטוח שהוא קונה את זה באיזה $5 את החרא הזה. לא יותר מזה, אתה מבין? וזה צעצוע, זה באמת צעצוע. אבל אנשים מבסוטים מזה, כי הם חותכים עם זה. אתה מבין? הנה, מקום 74, אתה רואה? אתה יודע, המיקום שלהם הוא טוב. הנה, זה אותו דבר. גם זה האולטימייט סלייסר. אתה רואה? מצאנו מוצר פוטנציאלי. כן, זה מוצר באמת פוטנציאלי, שהוא נראה טוב לפי כמעט כל הקריטריונים שלנו. אין סיבה שיהיה פה איזה בעיה. אתה רואה? 3299 זה טוב, זה עדיין טוב. אתה מבין? זה מוצר שהוא טוב. אז בוא נעשה את הסלייסר הזה. בוא נעשה, נקרא לזה vegetable slicer. אתה יודע מה? אולי אני אעשה spiral slicer. אולי זו מילה שקצת תמצא לי יותר מהמוצר הזה. אני פשוט לא יודע, אולי, אוקיי. אתה רואה? אני לא יודע איך אני מתכנן את זה, אבל אולי זה סט, אולי זה... אתה יודע מה? בוא נרשום spiral slicer, vegetable slicer, ובוא נרשום פה blade. אני פשוט מחפש, לא כי זה המילה הנכונה, בסדר? שוב, לא כי זה המילה הנכונה, כי אני רוצה פשוט לראות את כל אלה ולהעריך איך הם נמצאים, כי אני יודע שזה נמצא עם blade, אתה מבין? אני יודע שאני אוכל להסתכל עליהם יותר טוב, אבל עזוב, אני כבר ראיתי שזה טוב. הנה, זה לדוגמה, אני לא ראיתי אותו. בוא נראה אותו. הנה, הוא גם נמכר על ידי F&W Trading LLC. אתה רואה? הוא לא הכי מדורג טוב, אבל אנחנו נמצא משהו שמדורג טוב. אנחנו באמת נזמין סמפל ממנו, אנחנו נשתמש בו, אנחנו נראה שאנחנו מרוצים ממנו. אנחנו לא סתם נזמין אלפים ממנו. אנחנו נזמין מאמזון? אנחנו נזמין לא מאמזון, נזמין מסין. אתה רואה גם 3169, זה מעולה. זה מעולה, כי הוא עושה על זה הרבה כסף. אתה רוצה לדעת כמה בממוצע הבן אדם הזה מוכר? בוא נראה. בוא נרשום פה, בוא ניכנס לאלי בבא, סתם, רק בשביל הספורט, לראות כמה אנשים אז סלייסר. אופס, זה לא סליקר. שם את הסליקר, לא סלייסר. סתם, רק בשביל לראות בכמה הדברים האלה נמכרים. אני רואה 7.5 על 11, בוא נמשיך, 5 עד 5.6, הנה אגב זה מה שבדיוק יש באמזון. כן. הלאה, בוא נמשיך. הנה 0 עד 4.5, אתה רואה? יש 1 עד 8, אגב זה תלוי בכמות שאתה מזמין, אתה תניח שאתה משלם הכי הרבה. בסדר, למרות שאתה לא תשלם הכי הרבה, אבל תניח. בסדר, פה יש לך 7 עד זה. אתה קונה מעלי בבא? אני קונה מעלי בבא, כן. מאיפה אתה חושב אני קונה? אני קונה מעלי בבא, אבל יש לי עכשיו כבר ספקית בסין ומשרד בסין, אז אני כבר, היא קונה בשבילי. זה מה שחשבתי, שיש לך כאילו מישהו בסין מוצא לך את הספקים של הדברים האלה. כן. בעלי בבא זה, אתה כבר יד שנייה על אותה. לא. יד שלישית. לא, אני אלמד אותך שיטה איך אתה לא תהיה יד שנייה. איך למצוא רק מניפקצ'וררס, ולא למצוא סתם חרטה אבונות. בסדר? הלאה, הנה אתה רואה 4 זה, אני בטוח שזה עולה משהו כמו 5.5 כשהם יתמחרו לך את זה. בסדר? הלאה, וכולל מה? כמה הוא מכר את זה שמה? כלום, מוכר את זה איזה $30, אתה תראה פה מחירים, $30. אז בוא, אתה יודע מה, בוא נעשה, אני לא רוצה שאתה תתייחס כל כך למה שאני עושה, אבל אני אראה לך איך אני בגדול מנתח רווחיות. בסדר? בוא תראה, אני נכנס לאמזון סלר קלק. בסדר, אני חושב שהראיתי לך את זה אז, אבל אני לא נכנסתי איתך עם זה לעומק. יש על המון דברים שאני לא... כן, אני לא זה, אתה תלמד אותם, אתה תשנן אותם, אל תדאג. בוא נגיד ניקח את המוצר הזה, כי זה בערך מוצר שאנחנו... לא זה, גם זה יכול להיות טוב אגב, אבל אוקיי, בוא ניקח את זה נגיד, בסדר? ואני רוצה להניח... זה שיפט אנד סול באמזון, אגב, שנייה. הנה זה נגיד, שזה shipped and sold by ביטוני, או לא יודע, ביטוני USA. בוא נראה, אני אקח את ה-SKU שלו, שזה כמו המספר הסריאלי של זה. איפה זה ביטוני? הנה זה. אתה רואה את האייסין הזה? אני אעתיק אותו פה. אני פשוט אעתיק אותו פה.
אני אעשה פה search, ואז הוא שואל אותי, תקשיב, יש פה שתי דברים. מה זה הדבר הזה? פעם ראשונה שאני רואה דבר כזה, אבל אני אעשה את ה-vegetable slicer, כי אני יודע שזה זה. זה מה שאני מחפש. אוקיי? עכשיו אני יודע שהוא נמכר בערך $30, ואני אניח שאני אקנה אותו כולל משלוח והכל. אני יודע שקונים אותו בערך ב8, אז אני אעשה כולל שיפינג, כולל הכל, אני אגזים, אני אעשה 12. הלאה, אני רואה שאני יכול, הפוטנציאל שלי להרוויח ממנו, net profit, 8.47 על כל יחידה שאני אמכור. בסדר? עזוב, אני לא רוצה באמת לסבך אותך עם זה, אני גם לא רוצה שאתה יותר מדי תעשה עם זה, אני רק רוצה שאתה תמלא את הטבלה בשלב הראשון. אנחנו ניכנס יותר לעומק, בסדר? יותר לעומק. בעיקרון, אני רוצה שהשיעורי בית שלך, שאתה תצטרך לעשות, זה לקחת את הטבלה הזאת, באמת, לרשום את המילת מפתח שהכי מתאימה, שזה vegetable slicer, או מה שבדקנו בזה, פה, זוכר? spiral vegetable slicer, או vegetable slicer, מה שבא לך, שתיהן מילות נכונות, בסדר? שאתה תיכנס פה לפה, כמובן, זה מוצר שהוא לא חוזר אגב, אתה שמת לב שהוא לא היה חוזר מקודם? שהוא לא היה מוצר חוזר בבסט סלר, אבל עדיין לקחנו אותו. לא, הוא חזר. הוא חזר? אני לא בטוח. בוא נראה. אני לא בטוח שהוא חזר. כשאתה מחפש באומן קיצ'ן, ושם זה היה במשהו אחר. אוקיי, אז זהו, זה בדיוק מה שרציתי להגיד לך. שבאומן קיצ'ן הוא לא חזר, היה רק אחד ממנו. היה רק את זה. עכשיו בכל העמודים אתה לא היית מוצא עוד אחד. אתה לא תמצא עוד אחד. היה דברים שונים, אתה תמצא. לא, אבל לא היית מוצא עוד ספירל סלייסר. לא היית מוצא עוד אחד, אבל עובדה... סלייסר מוצאים. הנה, בוא תראה. סלייסר כן, לא ספירל סלייסר, או וג'טבול ספירל סלייסר. אתה רואה, אתה לא תמצא פה עוד. אתה רואה, אני עובר על הכל, ואני לא מוצא עוד אחד. אתה רואה? וואלה, לא משנה מה אני עושה, אני לא אמצא. אבל עדיין אני לקחתי אותו וניתחתי אותו, וראיתי שהוא יכול להיות מוצר מעולה. אתה מבין? הבנת? אני עדיין, הנה, יש את זה. האמת, כן, הוא חוזר, אבל בסדר, אתה יודע מה, כן, הוא חזר, אבל לא שמתי, הוא לא היה פה מקודם, לפני שנייה, אגב. גם זה שלפניו זה, לא, זה קופי. אתה רואה? לא משנה, מה שאני מנסה להראות לך, זה שבסך הכל no brainer, באמת, אל תתמקד יותר מדי בכל הדברים שכתבנו פה, פשוט תמלא את הטבלה, תעשה 10 מוצרים לבד, בסדר? זה שיעורי בית. אני באמת, חשוב לי שאתה... זה לא יסתיים עד מחר, אני אומר לך בראש. מה? אולי יום חמישי או שישי, אבל שישי אני כבר מתכנסת. אין בעיה, בוא תמלא 5, 10, כמה שתספיק. אני יודע שזה סיזיפי וזה לפעמים מעצבן, הרבה אנשים שאני... לא קשור, אני אומר לך, כאילו, היום שעתיים ומחר יהיה לי שעה, אז בשעה של הלימודים שלנו אני כביכול לבדוק, אני אעשה את זה, משהו כזה. אין בעיה. אז בוא... אז אני רוצה שאתה תנתח את הדברים האלה, תרשום את המילה, תרשום את הקטגוריה, תרשום את ה-URLים, בסדר? כדי תמלא את הדברים האלה, תמלא את כל הדברים האלה, בלי להתייחס יותר מדי, אל תחפור על זה לעומק. זאת אומרת, אתה רואה שזה חשמלי, יאללה, כפרה, בסדר? לא קרה כלום. שלח לי לינק של הווידאו של היום. כן, כמובן, אני אשלח לך. אגב, דבר אחד שאני כן פחות ממליץ לך לשקול, זה את ה-Shift and Sold באמזון, אל תשתגע עם זה. זאת אומרת, במקרה של זה, Shift and Sold באמזון, אם אתה רואה שהכל ככה, אל תנסה להתחרות איתם, בסדר? זה העדכון של זה. אל תנסה לקחת את המוצר הזה בכוח. זאת אומרת, הפרייפן הזה זה לא דוגמה נכונה. בסדר? אוקיי. כאילו, הוא בסדר, אבל ה-Shift and Sold באמזון זה הפקטור הכי גדול. בסדר? מכל הפקטורים שהצגתי לך פה, זה הפקטור הכי גדול. דרך אגב, עוד לא קיבלתי. שלחת את האפדייט של הטבלה ועוד לא קיבלתי. למה? לא, זה לא שאתה לא קיבלת, אתה פשוט היית צריך לשנות את השם שלה כשאתה שמרת אותה. תן לי, אני אראה לך איך אתה תקבל אותה. לא, יש לי, פסיבול. שנה את זה למשהו אחר. אני אשנה, אני פשוט הורדתי, אני לא רציתי סייבז. אין בעיה, בסדר, לא משנה, רגע, שנייה. וואי, תן לי שנייה. פשוט כל הפיליפינים קופצים עליי עכשיו. הם רוצים. כן, זה כבר שעות שאתה יודע, אני לא הייתי איתם שבועיים כי הייתי במילואים. תכנו לי את התחת כן, הייתי במילואים שבועיים, אז אני לא, אתה יודע, פתאום... אתה קצין, לא, אין לך, מילואים שלך זה שטויות, אתה קצין. לא, מה זה שטויות, זה קריאת תחת.
טוב, שיניתי לך את המילה, ופה אני אשלח לך גם את זה. שנייה, רגע. זה אחד, עכשיו זה ירד טוב, נכון? זה קובי אחד. נשלח אליי, זה לא נשלח, אין לי בצ'אט איתנו, אין לי זה. בטח שיש לך את זה, אתה צריך לפתוח את זה, תפתח את זה מתוך האקסל, תפתח את התיקייה, יש לך כזה אופציה לפתוח את התיקייה. אורי, אין לי קישור להוריד את זה, בסקייפ. באמת? הבנתי אותך. אז תשלח לי את האימייל שלך. סליחה, קובי, לא הבנתי אותך ככה. הבנתי אותך, אוקיי, אני שולח לך את זה עכשיו. תן לי. שלח לי את האימייל שלך, שנייה, שאני אשלח לך את זה עכשיו. אתה שלחת את זה אולי למישהו אחר, לא לי. יש לך את המייל שלי, קובי 76 את זה, או קובי... אתה שלחת את זה לסינית, לא לי. הבנתי, שלחתי, ואני לא מבין למה היא פונה אליי, והיא משגעת את האמא שלי. יואו, איזה קטע. עכשיו הבנתי אותך, וואי, איזה מפגר אני שיקור, אני אומר לך, אני מסתכל, ואני לא הבנתי. בסדר, אוקיי, אני אשלח לך את זה עכשיו. סליחה, איזה טעות. פדיחה. היא צוחקת עליי, אומרת לי, מיסטייק. אוקיי. זהו, אוקיי. בסדר, אתה רואה? זהו. עכשיו אני שולח לך את זה. עכשיו מה אני אשלח לך את הוידאו הזה, אני אעלה אותו לסקייפ, לאמזון, ליוטיוב, ואתה תוכל לצפות בו, בסדר? עכשיו מה שאני כן רוצה, זה באמת, תנסה להשלים 5 לבד, זה יתסכל אותך, יבואו לך שאלות, אבל אנחנו עוד לא התחלנו אפילו את התהליך של מחקר מוצר, כי יש עוד ים דברים שאני רוצה ללמד אותך, כדי שיהיה לך את הבסיס הכי טוב, להבין איך מוצר, באמת איך אני מעריך מוצר, להיות בסט סלר, או שאני אדע שאני אמכור ממנו הרבה. יש עוד המון כלים, בסדר? אני לא רוצה לסבך אותך. בסדר? יאללה, אוי. אז בוא, תתחיל מ5. סבבה, תתחיל ותיתן לי פינג כשאנחנו נוכל להמשיך, בסדר? תשתדל לעשות את זה כמה שיותר מהר, כדי שאנחנו לא נאבד מומנט, בסדר? אוקיי, יאללה. אני אעלה לך את הוידאו, ביי. סבבה, תודה על השיעור. בכיף, תודה, ביי קובי.